שלנו היא שקשה להגזים בחשיבות של העיסוק בחברה החרדית עבור הציבור הישראלי כולו. זה לא רק מספרים שהם ברורים עליהם, החברה החרדית מכפילה את עצמה כל 15 שנה, וזה לא רק כוח פוליטי, אלא זה גם האיכויות המיוחדות של החברה החרדית והמשקל המיוחד שיש לה כנתפסת על ידי רבים בחברה הישראלית בכל מובנים שבטח יעלו כאן לדיון ולמחלוקת בהמשך. המכון מתעתד לפתח תוכנית מיוחדת שתעסוק בחברה החרדית כאן, אני מקווה כבר בשנה הבאה, כך שהעיסוק שהיה עד היום יתרחב. רק כדרך משל בכנס קיסריה, שהוא, אתם יודעים, כנס כלכלי, שהמכון עורך פעם בשנה, פורום קיסריה, גם השנה וגם בשנה שעברה אנחנו ייחדנו מושב מיוחד לעיסוק בחברה החרדית והשתלבותה הכלכלית. ובמסגרת כל הדברים הטובים הללו נמצא איתנו חוקר מובהק של התחום, דוקטור בני בראון, שפרסם כאן, וזו העילה המיידית להתכנסות שלנו, את הספר לקראת דמוקרטיזציה במנהיגות החרדית, על דוקטרינה דת תורה במפני המאות ה-20 וה-21. מי שעוד לא רכש, כדאי שיזדרז, כי זה הולך להיגמר. הספר שעולה לחזון איש יצא לפני כמה? שבועיים. לפני שבועיים כבר עזל. עושה רשם שלא רק חרדים קונים את הספרים שלו, אני צוחק. ואני רוצה להודות לכל הבאים, ואני מעביר את השרביט למנחה שלנו, אבישי. בבקשה. טוב, ערב טוב, אני לא רוצה לבזבז יותר מדי זמן, כי יושבים איתנו פה באמת חבורה נכבדה של דוברים בתחום, שכל אחד מהם היה יכול בעצם להחזיק את השעתיים האלה לבדו. התכנסנו לדון במחקר של דוקטור בני בראון, אולי היום, באמת אני אומר, השם הכי חם במחקר החרדים. אנחנו ננסה להקדיש שעה ראשונה לדברים של הדוברים, כל אחד 5 דקות, אני אתן איזו שאלה מנחה, ממש 5-6 דקות, אחר כך נעבור לשאלות בינינו, כלומר אם יש מישהו מבין הנוכחים בשולחן העגול שרוצה להשיג על דברי חברו, בשמחה רבה, גם אם תוך כלי הדברים יש למישהו משהו שבוער בבטן, או בלב, או בראש, בהחלט אפשר להוציא ולהיכנס לתוך הדיון, הכוונה היא לא שיהיה איזשהו דיון יבש ושלא נהיה ביחד. ולאחר הדברים האלה, אם יהיה עוד זמן, נשאיר שאלות לקהל. אני מוכרח לטובת אנשים שצופים בנו, או לטובת אנשים שלא ממש בתחום, לתת הקדמה קצרצרה לדבר הזה שאנחנו מדברים עליו, כדי שלא יהיה שיח של אנשים מומחים שמדברים כאילו ברמה ולא מכניסים את האנשים פנימה האחרים. אנחנו מדברים על החוברת לקראת דמוקרטיזציה במנהיגות החרדית, דוקטרינה דעת תורה בפני המאות ה-20 וה-21. ובעצם אנחנו מדברים פה על מונח היסוד בהנהגה החרדית, ואנחנו מדברים בדיון עצמו וגם במחקר של דוקטור בראון, בעיקר על הציבור הליטאי. עכשיו אנחנו לא ניכנס ללמה ומאילו סיבות, אבל בסופו של דבר ההנחה, לא רק המחקרית, אלא גם זו שרואים בשטח היא, שהציבור החרדי שמחולק בגדול לנגיד שליש ספרדים, שליש חסידים, שליש ליטאים, כשהליטאים מיוצגים בכנסת על ידי נגיד 2 חברי כנסת של דגל התורה, בסופו של דבר בעניינים החשובים של השקפה, עניינים של דת ומדינה, העיניים נשואות אל הליטאים והם המחליטים. אחד מסגני ראשי הממשלה האחרונים סיפר על סיפור שבו הוא הלך לש"ס בנוגע לאיזושהי סוגיה של לימודים לבחורי ישיבות, להוציא אותם למשהו, הגיע למישהו מחברי הכנסת של ש"ס ואמר לו, בוא נראה אם אתם מסכימים לזה. אמר לו, לך לדגל התורה. הלך לפורוש עם אותו סיפור, אמר לו, בוא נראה אם אתם מוכנים ללכת לקראת הנושא הזה. אמר לו, לכו לרב אליושיב. כלומר, אנחנו רואים בסופו של דבר שבאמת בעניינים האלה, ובגלל זה גם המחקר מתמקד בסיפור הזה, בהנהגה הבולטת של הציבור החרדי שהיא ליטאית. אנחנו מדברים על החזון איש שנפטר ב-53, אחריו הרב מבריסק ברמות מסוימות שנפטר ב-59, הרב שך ב-2001, והמנהיג הנוכחי הרב אלישיב, עם שינויים באופי ההנהגה ועוצמות ההנהגה שעמד עליהם בני במחקר שלו בצורה מאוד מאוד מקיפה. המושג דעת תורה, בעצם אנחנו רואים במחקר של בני, המושג דעת תורה בעצם הפך לכלי הכי מרכזי בהנהגה החרדית. בעצם ממצב שבו
אמירה שאומרת שבתורה יש את התשובות על הכל, מתוך הביטויים המפורסמים, הפוך בה והפוך בה דקולבה של בן בגבג ממסכת אבות, דרך לתמידה דלא רמיזה באורייתא, ודברים אחרים שאומרים שבתורה יש בעצם תשובות על הכל, ועד הגעה למצב שבו בעצם אומרים, ועשית ככל אשר יורוך, וסיסמאות אחרות, כל הנוטל עצה מן הזקנים אינו נכשל, שזה הגיע לשלב שבו אומרים שהרבנים, שדעתם דעת תורה, כלל לא יכולים לטעות, ובעצם אמירה שלוקחת את ההנהגה החרדית למקום שבו לרבנים החרדים יש סמכות להחליט בנושאים שאינם הלכתיים מובהקים, ובלא נימוקים הלכתיים. כלומר, איזושהי הנהגה שיוצרת שלב שבו הרבנים יכולים להחליט בנושאים אחרים מההלכה, שזה היית אומר התפקיד הקלאסי, בכל נושאים של החיים. וזה בעצם הכניסה, כשאנחנו מדברים על זה, אז יש למשל עוד כלי נשק מאוד חשוב בתוך ההטמעה הזאת של הנהגת הרבנים ככאלה שאסור לחלוק עליהם. למשל, כלי הנשק של הקפידה, שהוא בהחלט מחובר לסיפור הזה, כלומר, מי שבכל זאת חולק על רב, הגידול של החרדים, סביב האמונה הזאת, שאם אתה פוגע בכבודו של רב, אז אתה מגיע למצב שבו אתה עלול להיפגע, משפחתך, בצורה אסונית, מיסטית, כלומר, זה עוד כלי נשק שקשור בהחלט לסיפור הזה. השאלה שבעצם אנחנו מפנים פה לאנשים, זו השאלה שעומדת על הפרק, שאנחנו כולנו, כל מי שמתעסק בתחום, חש אותה בתקופה האחרונה ומדבר עליה. האם בעצם אנחנו עומדים בפני שינוי משמעותי בפני החברה החרדית, באופי ובעוצמת ההנהגה החרדית? האם המותג הזה, הכל כך יוקרתי של דעת תורה, נחלש, יש שיאמרו, כמעט מתרסק לאחרונה? והשלב הבא זה איך זה הולך להשפיע על המגמות לשינוי ולהתפתחות בתחומים כמו תעסוקה, כמו גיוס, כמו חיבורים אחרים לחברה הישראלית. בעצם כשאנחנו מדברים על לקראת דמוקרטיזציה במנהיגות החרדית, אז ברור שהכוונה הבסיסית פה במחקר מדברת על זה שלא גדול אחד קובע, אלא שכולם, יש להם איזושהי אפשרות להיכנס לתוך השיח, ולא גדול אחד. אבל יש עוד משהו, דמוקרטיזציה זה גם איזשהו סל ערכים של, שחברה דמוקרטית מביאה איתה, שעולם ערכים דמוקרטי מביא, והשאלה אם תהיה גם חדירה שלו לתוך, לתוך החברה החרדית, האם זה מה שאנחנו רואים. אנחנו נמצאים איתנו פה באמת חבורה יוצא דופן. אני אציג על פי סדר הדוברים, פרופסור מנחם פרידמן, אנחנו רוצים שאתה הראשון, דנו בזה רבות, ואבי המחקר, אבי מחקר החרדים, פרופסור דעת תורה, הפילוסוף פרופסור שלום רוזנברג, דוקטור דוב אלברטל, סליחה? עורך דין, למה? ואני אמרתי איך לא נתתי לך קרדיט בטלוויזיה דוקטור ששלחו לי פה זה. אוקיי, עורך דין דוב אלברטל, שבנוסף לידע המשפטי גם מקורב מאוד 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 לרב אלישיב, ובעצם אחד האנשים שרואה את הדברים הכי מקרוב מכולנו, חבר הכנסת הרב חיים אמסלם, הייתי אומר בעדינות, אחד שהעז להישיר מבט למונח דעת תורה ולא לציית בו. ואם היינו במקום יותר פחות אקדמי ויותר טלוויזיוני, הייתי אומר, איז להכניס אצבע בעין של הדעת תורה, ממש כך, כי אי אפשר לעשות את זה פחות קיצוני מזה, זה ממש ברמה הזאת. זה כשהוא לא אומר משהו. דוקטור צביה גרינפילד מהמכון מפנה לדמוקרטיה וזהות יהודית, דודי זילברשלג, אין צורך להציג, שחר אילן, סמנכ"ל עמותת חידוש למחקר והסברה, פרשן לענייני חרדים מהטובים שהיו לנו, שכולנו, מי שבתחום היום, צועדים בשביל שהוא הנחיל לנו. דוקטור בנימין בראון, אמרנו, חוקר חרדים, שהעבודות הנוכחיות שלו, גם המחקר הזה, גם הספר על החזון איש, ובוודאי עבודת המאסטר שלו בנושא דעת תורה, שחיבור פשוט מקיף על הנושא הזה, ששווה לקרוא אותו פעם אחר פעם בשביל להיכנס לעניין של החרדים. ופרופסור ידידיה שטרן, המארח שלנו, סגן נשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה. אז פרופסור פרידמן, נשמח אם תפתח. האמת שקצת הבכת אותי בכך שנתת לי לפתוח. לא בדיוק הכנתי את הדברים לפי הסדר הזה.
אבל אני... אז אני אקדים ואומר, אם יש מישהו שיש לו נושא אחר, שהוא זה שנראה לו החשוב בדיון שלנו, אפשר לברוח לי מהשאלה. זה בסדר גמור, אני אשתדל לברוח תוך כדי שאני עונה לך. קודם כל אני רוצה לברך את, איך נקרא, את ידידי, חברי, דוקטור בראון, שבעיקר על החוברת הזאת, וגם לברך אותו על הספר החדש שיצא לאור עכשיו, בדיוק בצירוף מקרים, צירוף לא מקרי של המקרים, ואני קראתי את זה בדקדוק רב, ונהניתי, אבל הרגשתי גם איזשהו טעם של חסר. משום שהחברה החרדית יש לה היסטוריה די ארוכה, ומה שנתפס פה הוא בעצם חלקי, היסטוריה חלקית, שאתה מדבר על היסטוריה, ולא במקרה, שאתה מדבר על היסטוריה של דעת תורה, או הדברים של דעת תורה, אתה מדבר בעצם משנות ה-50, פלוס מינוס שנות ה-50. אולי הדבר החשוב ביותר שהביא להקמתה של הנהגה מן הסוג הזה, וזה בהחלט, אין ספק שיש פה חידוש עצום, משום שההנהגה הזאת למעשה חיסלה לחלוטין את ההנהגה האזרחית, וצריך לזכור שבחברה החרדית, באגודת ישראל, לסוגיה ולגווניה, כולל גם בעידה החרדית, הייתה הנהגה אזרחית מלכתחילה, הנהגה שנבחרה בבחירות, פחות או יותר דמוקרטיות, ולאו דווקא בהסתמכות כל הזמן על מה שנקרא דעת תורה. אתה אומר שהיה שלב שבו הרבנים לא החליטו על כל נושא? בוודאי שלא. בוודאי, כל תולדות אגודת ישראל, כל תולדות אגודת ישראל, נכון שרוזנאים היה מדי פעם כותב לרב... היה כותב לחיים מויזר בווילנה ושואל לעצתו. נכון שבדי פעם היו כינוסים של מועצת גדולי התורה, בעיקר בכנסיות הגדולות, דרך אגב, שנעלמו לחלוטין, ולא במקרה, מרכזי מפלגות נעלמו לחלוטין, חברי כנסת נבחרים כעושי דברם של הגדולים ולא בבחירות בתוך המפלגה, כל הדברים האלה השתנו לחלוטין. ולא, ולבד הפועל, וכל הדברים האלה השתנו לחלוטין, ומעשה השתנו לחלוטין משנות ה-60-70, ולפני כן זה לא היה. והסיבה מדוע זה לא היה, משום שקמה חברה חרדית אחרת לחלוטין, וזו חברת הלומדים. חברת הלומדים שלמעשה לא יצאה, אפילו כשהיא יוצאת מהכולל, אפילו כשהיא יוצאת מהכולל בגיל 30, תבחרו איזה תאריך ביניים שהוא, כל אחד באופן אינדיבידואלי, עדיין הוא נשאר בחור ישיבה, במובן, או תלמיד כולל, והוא ממשיך לקבוע עתים לתורה, הוא ממשיך באותה מסגרת, הוא חי כל ימיו באותה מסגרת, הוא לא משנה באופן מהותי את חייו, הוא נשאר בתוך כל המסגרת החרדית, בתוך השיכון החרדי, בתוך כל מסגרת המגורים, בתוך השטיבל וכו' וכו', הוא לא יוצא החוצה, אף פעם. והתוצאה היא בהחלט שקמה הנהגה מן הסוג הזה. לא במקרה אנחנו, אני לא יודע אם זה מקרה, אבל עכשיו חלה יום שנה למותו של אדם מאוד מאוד מעניין, שאנחנו לא מזכירים אותו יותר, גם זה לא מקרי, לדעתי, וזה בנימין מינץ. בנימין מינץ נפטר בחודש, דומני, מה רשמתי לעצמי, בחודש סיוון. תשכ"א. ובנימין מינץ ייצג חברה, סוג של חברה, פועלי אגודת ישראל, אבל סוג של חברה אזרחית חרדית. והוא ניסה, הוא חשב, הוא האמין לכאורה שדווקא במדינת ישראל תצוץ איזושהי חברה אזרחית, אני אומר במרכאות כזו, אזרחית חרדית. הוא טעה. משום שדווקא מדינת הסעד, איך אני תמיד אומר בצורה קצת צינית, המדינה הציונית, סרור, המחשמה וזכרה, היא הקימה את החברה החרדית כחברת הלומדים. היא עשתה אותה, והיא עכשיו צריכה להתמודד עם השאלות האלה שחברה החרדית מעוררת,
כפי שנאמר פה קודם. ולכן, כשאנחנו מדברים על היעלמותו, תהליך היעלמותו ההדרגתית, אני מקווה שאני אומר נכון, ואני, היעלמותו ההדרגתית של דעת תורה במובן הקודם, וזוהי עובדה שפחות או יותר, פחות ופחות, יש סמכות, והסמכות הולכת ומתערערת מלמטה. השאלה הגדולה היא אם יש איזושהי תשתית אזרחית, פוליטית, חברתית, של הנהגה אלטרנטיבית. יש הנהגות קטנות אלטרנטיביות, יש ניסיונות שאני מכיר אותן, חלקם אני מכיר יותר טוב, חלקם אני מכיר פחות טוב, אבל עדיין יש חלל ריק מאוד מאוד גדול. ומחלל ריק אנחנו צריכים להיות כולנו מודאגים. פרופסור רוזנברג. טוב, אתה אמרת שאתה רואה סכנה של לדבר על רמה, אנסה לקיים את ה... ולא לדבר על רמה. ואני רוצה להתחיל מנקודה מסוימת, אני חושב שיש פה שני, יש בספר הזה בעצם רמז לשתי בעיות שונות, איך אנחנו מנתחים את מה שיש בפנינו, מהו מהותו של העולם החרדי, והשאלה השנייה, שהיא אני חושב הנקודה המכרעת, האם לא ניתוח אל הניבוי, איך אנחנו רואים את העתיד. וכל מי שעונה, שאלה כששואלים אותו באמצעי התקשורת, נכון מה יהיה, אז הוא עונה, אתה יודע למי ניתנה הנבואה, וכמובן זה שטות מוחלטת, ושבאותו הדף כתוב שהנבואה ניתנה לחכמים. במילים אחרות, אנחנו צריכים לדון עכשיו השאלה, ויכול להיות שאנחנו צריכים להסתפק בשני עתידים אלטרנטיביים. אני חושב שאני פסימי לגבי השינויים המרחיקי לכת בחברה החרדית, הם כן יכולים להיות, עשויים להיות, בכל מה שנוגע למשל למבנה הכלכלי או לתופעות אחרות, כן אני יכול לומר. אבל הקשר שבין, הייתי אומר, העולם החרדי והעולם, נגיד ככה, הציוני דתי בוודאי, העולם החילוני, אני חושב שיש לו כמה וכמה בעיות. ואני רוצה פה להעיר על הערה אחת, אני לא אכנס להערות היסטוריות שדיברתי פעם עם בני, שלפי דעתי המושג דעת תורה בצורה דומה לזה, לא בדיוק באותה צורה, הוא כבר קיים במאה ה-17, נגיד ככה, כאשר היה ניסיון לבנות פרוטסטנטיזם יהודי, תנועה שלא הייתה, אבל אנחנו רואים אותה בנקודה מסוימת, כאילו חזרה למקרא כנגד התלמוד, ואז יצא הנקודה הזאת. אבל יש נקודה אחרת, אני חושב שאחד מן, למשל, התופעות התרבותיות החשובות ביותר שקורה בעולם החרדי, שהיה בעולם החרדי שינוי, לא רק השינוי שאתה הזכרת אותו קודם, אלא שינוי אחר. הייתה תקופה, למשל, לאנשים שעברו את השואה ולאנשים שחיו את השואה, שהם הרגישו הזדהות של כל עם יהודי, של כל העם היהודי. הם הרגישו גם את המשמעות של השואה לגבי חיינו העתידיים, וגם את העובדה שכולנו, כל עם ישראל היה בעצם מועמד ללכת לאושוויץ, וגם חלק של המאבק היהודי והציוני, הם הרגישו את זה והזדהו איתו. והנה, בשלב מסוים, בני אני חושב יודע יותר טוב את התאריכים ממני, אז הדברים השתנו, ואם אני משווה לא את העיתונות, אם אני משווה את הספרים הרציניים שנכתבו, אני רואה כאן. ואני חושב שהנקודה הזאת של אי הכרה במדינה כמדינה ציונית, היא הכרה של האחדות של עם ישראל, אני חושב שהיא נקודה חשובה, ואני לא רואה אותה שהיא יכולה להתפתח. עכשיו, לגבי מה שכתבת, יש נקודה מאוד מאוד פרדוקסלית. אני חושב שהמנהיג החזק הוא דווקא תנאי כדי שה, נניח ככה, החברה הזאת תשתנה. למה? מפני ש... זה כמו שאתה היית אומר, אני יכול עכשיו שתהיה תחרות במה שנוגע לקוטג' או לדברים אחרים שיוריד את המחירים. לא נכון. אם תהיה תחרות בעולם החרדי, בעולם הרבני, זאת תהיה תחרות לכיוון הקיצוני. כלומר, לכיוון זה. ואני, אם כן, מה שאתה אומר על קיומם של דברים אלטרנטיביים ודברים אחרים, אני לא רואה איך שבדבר הזה יכול להיות. להפך, אם יש איזשהו סיכוי שהעולם החרדי יתפתח או ישתנה, זה דווקא במין מהפכה שיכולה להיות אצל המנהיג החזק, וזה יכול להיות. אני, ודרך אגב, אני כואב לי דבר אחר, שההנהגה הפוליטית של העולם החרדי,
אתה קורא אותו טכנוקרטים, אם אני מבין נכון, זה המילה שאתה משתמש בה, אז אני חושב שיש פה דבר, עוד דבר אחד, שאני חושב שהם יותר אחראים, ואני יודע שזה קשה מאוד, אבל הם יותר, ופה צריך להגיד את האמת, הם יותר אחראים מבחינה פוליטית מאשר העולם הרבני. והסיבה היא שהם מכירים את המציאות, והם יודעים שאנחנו צריכים להתפשר, ואז אני חושב שפה הפוך. והנקודה הזאת היא נקודה חשובה, ואני הערה אחרונה. עצם המילה דמוקרטיזציה, אני לא חושב שזה מונח טוב, ואני אגיד, אני כתבתי מאמר שפורסם על ידי המוסד הזה, ואני חושב שאנחנו צריכים לעבור עם העולם החרדי מבחינה אחרת. אנחנו מדברים עכשיו על דמוקרטיה בדיעבד. זה לא מפני שהדמוקרטיה היא המשטר הטוב ביותר והמשפר ההלכתי, אבל ברגע זה, כל זמן שיש קבוצות שונות, אנחנו צריכים לפנות עליהם ולדרוש את האפשרות של חיבור, אפשרות של לכל הפחות של דיבור ושל הערכה הדדית. ואני חושב שיש כאן משהו שבכל מיני נושאים אנחנו יכולים להתחיל ולהידבר. מה שנוגע לנושאים המאוד מאוד יסודיים, המאוד מאוד תיאורטיים והבסיסיים של העמדות, אני חושב שאנחנו הלכנו פה בשנים האחרונות לכיוון אחורה. ואני בוכה על זה, אני חושב שאחת הבעיות שאנחנו צריכים למצוא את הפתרון לנקודה הזאת. עורך דין אלברטל, כמי שקרוב אצל הרב אלישיב. לא, אני רוצה לא רק דוגמאות, אני רוצה, אבל המחקר עוסק גם במנהיגות השונה לאורך כל השלבים. רציתי לשאול אותך על המנהיגות של הרב אלישיב, תחת הכותרת, הוא לא מנהיג. זה בעצם המסר המרכזי שלו למדע שלו, וזה מה שמעניין אותו. וכל הסיפורים האחרים, הקבלה וכל מיני עניינים, זה הוא בפרט. זאת אומרת, הוא יודע משהו, אבל יודע את הנגלה בעיקר, וזה מה שהוא מנחיל לכל אחד. שאלתי אותו, אני יודע, על עניין של ברכה, על אילנות בשבת, יש בקבלה, הוא איש של רש"י, תוספות וגמרא. הוא לא רוצה להניג, לא מעניין אותו להניג. הם מפריעים לו, הם מטרידים אותו. אבל מה? הוא מנהיג בעל כורחו. זאת אומרת, אתה יכול לראות בימים היותר צעירים שלו, בעשר שנים אני מתכוון. הוא, איך שהדברים מתנהלים, אתה הולך איתו, נגיד, נוסע באוטו, נגיד שואל אותו שאלה על השיעור או משהו מאיזה, פתאום מגיע איזה פוליטיקאי. הוא כבר נראה עצבני, מתחילים אצלו אותות עצבנות, זאת אומרת, אין לו סבלנות לדברים האלה. נכנס אצלו הפוליטיקאי, הוויכטי כזר, ביידיש פיקוח נפש, הכל שם פיקוח נפש, גם אם זאת שאלה למי הוא ימנה לדירקטוריון. והוא בא, והוא אומר לו, הוא מדבר איתו ככה ברצינות, וחושב שהוא יפרוס בפניו איזושהי יריעה מדהימה, והרב אומר לו, נו, זה ירגו, טוב מאוד, בסדר, נו, פיין, פיין, וזה נגמר השיחה. טוב, טוב, הוא מראה לו כבר חוסר אותות של חוסר, זו המנהיגות של הרב. אני קצת מקצין, אני מגזים, כי לפעמים נכנסים אליו באמת בשאלות, אז הוא מקדיש במקום, נגיד, 5 דקות, 7 דקות, וזה המון. זאת אומרת, מי שקורא כותרות בעיתונים יכול להתרשם שהרב בעצם לומד בין העיסוק הפוליטי שלו האמת היא שהוא מקדיש לזה דקות ספורות, אם בכלל. הוא לא אוהב את זה, זה בניגוד לאופיו. אני חושב שמאה שנה הרב לא ארגן אפילו 3 אנשים יחד לצורך איזשהו דבר. הוא לא יוזם, להפך, מכתיבים אותו. ואולי בזה אני אביא כמה דוגמאות. ראשית על העניין של דעת תורה, ואפשר לעבור לדעת תורה, ברשותך. אבל אם אפשר שאלת ביניים בדעת תורה. הוא מאמין שדעתו בעניינים שהם לא הלכה, שזה דעת תורה, שדעתו דעת תורה, רגע, העניין הוא כזה, מה ש... משיב עלינו ואומר מה הם קשקשים. לא, מה שההלכה, לא. מה שההלכה זה ודאי לא דעת תורה, זו הלכה. שולחן ערוך זו הלכה, זה לא מה שאנחנו קוראים דעת תורה. דעת תורה זה מה שלא כתוב בשולחן ערוך. מה שלא כתוב בשולחן ערוך, החמישי, כן. תכף נדבר על הבעיה של השולחן ערוך השישי. השולחן ערוך החמישי הוא חשוב. דעת התורה של הרב חשובה, הוא מודע לזה, הוא מודע להיותו גדול התור, הוא מודע להיותו בודד בצמרת, הוא פעם מתבטא שאין לו עם מי לדבר, אין לו עם מי להתייעץ ואין לו מי לדבר, הוא צודק.
הוא בא והוא יודע את, את הוא חושב שחשוב שהתייעצו איתו, הוא חושב שדיינים חשוב שהתייעצו איתו, הוא לא מחזיק מהם, הוא בא, ולכן הוא חושב שחשוב שיבואו דווקא להתייעץ איתו, בוודאי בשאלת הגיור ושאלות מהסוג הזה, מה לדבר, אבל הוא מבין את החשיבות של דעת תורה, ויש לו דעת תורה. יש לו דעת תורה ברורה, יש לו השקפה מוצקה, מיוסדת, חד משמעית, לעתים לחומרה, לעתים פחות לחומרה, והוא עיקש בעניין הזה מאוד. זאת אומרת, בזה לא תזיז אותו. אם תתעקש, הוא יבוא לערוך לך חופה, היום כבר לא, אולי תצליח. אבל להזיז אותו בעניין של דעת תורה לא תצליח, אפילו גדולי העסקנים שסביבו לא יצליח. זה אצלו דעת תורה, כשהוא יצא נגד בית המשפט העליון, ובטעות חושבים, שזה בגלל שהוא נלחם בספרדים. הוא יצא כי בית המשפט העליון, השופט התבטא בצורה כזאת, שמבחינתו זה היה בעצם שבר היסטורי. כלומר שאין לרבנים מה לעשות בעולם החוקי ובמדינה, זה בשבילו, הפך דעת תורה גמור, זה בשבילו היה, אני ראיתי אותו באותם רגעים, הוא לא היה לו מנוחה מעניין הזה, כמו שלא היה לו מנוחה מהרב עובדיה עם הגיור. הוא לא יכול היה לנוע. זה אצלו עלה, הוא התבטא כשהרב שלום כהן נכנס בצורה קיצורית, בכל ששבוע מהתבטאויות כאלה. אני מסביר, כשאנחנו מדברים על סוגיית הגיור הצבאי, על ההיתר של הרב עובדיה יוסף, ואחר כך ה... לחץ הליטאי לקראת ההתקפלות פחות או יותר בנושא הזה בביתו של הרב אלישיב. כן, אני הייתי במקרה באותו, זאת אומרת, חלק מאותם אירועים ממש בשעת מעשה, ושמעתי איכשהו מתבטא איכשהו בעניין השבת, אצלו זה מלחמה, הוא רואה בה שבת מלחמה, הוא הכי קיצוני יותר מכל. אנשים חושבים בטעות שוועדות הרבנים שנכנסים אליו הם משכנעים אותו להיות קיצוני, ודעת תורה אצלו אף אחד לא משכנע אותו, ובזה הוא קיצוני בהחרמה של שפע שוק עד הסוף. לאחרונה באו לה עוד פעם, אמרו לו ככה, אמרו לו שהוא סוגר פה, סוגר אחרת, לא עושים מסחר עם התורה. זהו, וגמרנו, אין שבת, אין שום דבר. בגלל זה דעת תורה, אבל זה בהלכה. לא, זה דעת תורה, כי אין שום הלכה שאוסרת להיכנס לקנות בשפע שוק, אתה לא נקרא מסייע בעניין הזה. אין, זאת לא הלכה. זו טקטיקה. איך לנהוג עם אנשים כאלה. עכשיו, אני אומר משהו על דעת תורה, איך הוא, נדמה לי, רואה את זה ואיך אני רואה את זה, אם אתה רוצה לפנות את אישי. אני רוצה לדבר למעשה על הבנליות של דעת תורה, על משקל ספרה של ארן, בנליות של הרוע. אני מקווה שזה לא יגיע לזה. בשבת האחרונה הייתי אצלו בתפילת מנחה בתוך הבית. ניגש אליו מישהו אחר, שואל אותו, הוא שואל אותו שעכשיו לוקחים את הילדים לבריכות בקיץ, בבתי ספר, אז הוא מבקש דעת תורה מהרב אם זה בסדר. הרב מסתכל עליו, לא מבין מה שהוא רוצה, הוא אומר לו, מה זה לא צנוע? כן, זה צנוע, הוא אומר לו. אז מה, אז הוא מסתכל עליו, אז הוא אומר לו, אבל מה דעת תורה של הרב? אז הוא אומר לו, מה, זה צנוע, ויש מדריך? מדריך, כן יש. אז מה, אבל הם עושים את זה, הרב אומר לו, בשביל בריאות? לא, לא בשביל בריאות, סתם ככה, מעבר לבריאות. הם בריאים, מדובר בילדים בריאים. אז הוא אומר לו, בוס מיסטו, זאת אומרת, מה אתה רוצה? לא, דעת תורה של הרב. אז הוא אומר לו, אם זה צנוע, ויש מדריך, ובצירוף, הוא עשה לו את זה כאילו מדובר פה באיזה חלפול, אם בצירוף זה שזה גם בריאות, הוא לא רואה בעיה. זה סיפור אחד. אבל זה רטור. סיפור שני. בא אליו עוד בלג בעומר. בא אליו אחד. הרי כל 5 דקות הגיע מישהו בעניין הזה. לעלות לקבר רשבי או לא לעלות לקבר רשבי. אתה אומר לו, תשמע, רשבי נמצא פה. גמור. הוא אומר לו, כן, סוף הגמרה הוא נמצא. אז הוא שואל אותו לעלות או לא, אז הוא אומר לו, אני אף פעם לא הייתי בקבר רשבי. אז הוא מתחיל לשאול ככה. מה דעת תורה לגבי אחד שלא לומד ולא ילמד את רשבי בגמרא? האם יש עניין של יעלה? אז הוא אומר לו, מה? אז שישב וילמד. לא, אני מכיר אותו, הוא לא יושב וילמד. אז מצווה ללכת לקבר רשבי. אז הוא אומר לו, אם הוא לא לומד, הוא לא עושה כלום, אז בסדר, אז שילך לקבר רשבי. למחרת, הוא עושה פסק הלכה כותרת. הרב, מצווה ללכת לקבר רשבי. אותו אחד היה חסיד. למה כמובן? מה? למה כמובן? מי שליטאי כבר מכיר את... האמת היא שאתה צודק. האמת שאני רוצה לדבר על זה. זה השבר הגדול של דעת תורה בזמנית. על זה אני רוצה להגיע. דוגמה שלישית האחרונה מבחינת הדוגמאות, כי יש עוד הרבה, אפשר היה לפרט. אבל דוגמה שלישית של האירוע שלו, שהתרחש עכשיו שהוא היה בבית חולים,
כולם יודעים, אתה טיפלת בזה, ראית בבוקר גם שם, הרב היה הרגיש, זאת אומרת, היו צריכים לעשות שיפור של השדרוג של הניתוח הקודם שלו, הגיעו את המומחה ההוא, הייתה מחשבה... לא רוצים, זה בכלל התקשורת את פרסית. למה? משום שכששאלו את הרב אם לעבור את זה, הרב אמר, אם זה מסוכן, אסור לי על פי ההלכה. כי למנוע סכנה ספקולטיבית, על בסיס סיכון, אני לא יכול. אז אמרו לו, זה לא מסוכן, אז שאל כמה אחוזים, אמרו לו, אחוז סיכון אחד מקסימום. כך אמרו לו. סיכון אחד זה כמו טיפול שיניים, זה לא הביטוי של הרב. אמר, בסדר. בקיצור, חשבו לא לעשות... זה שום דבר. וככה זה עבר, ופתאום זה דלף בגלל שביקשו אישור, אני יודע גם איך זה הגיע שם, ביקשו אישור משם סגן שר הבריאות, שיביא את הרופא, הרי הכל אצל הרב אליושיב זה הולך בגדול, את הרופא מחוץ לצריך אישור, אז במקום חודשיים זה לקח יום, יומיים, בסדר. אבל מישהו הדליף כבר, כי מי מחפש אישור לרופא כזה, להביא מחוץ לארץ, סימן שהוא חולה מסוכן. אז כל התקשורת התחילה לדבר, מה הפירוש הגיע מחוץ לארץ. הלך אחד מהקרוון, מה שנקרא, הקרוון זה ה... בית כנסת. כן, זה הרב. הלך אחד מהקרוון, ואני יודע מי הוא ומה מניע, והחליט על דעת עצמו, עם, בהתייעצות מפוקפקת עם אחד הנכדים שם, החליט שהוא ממלא את העיר במודעות ענק, רב יוסף שלום, בן שר... בן שמה, חיימושה, להתפלל לשלומו, הוציא, כן, הוא הוציא רמקול 9 שעות, שלקיים בנו חכמי ישראל וכל העניינים האלה. ועשה מזה מהומה בחוץ לארץ, תוך 2 דקות הוא סיפר לי, הוא בעצמו סיפר לי, זה כבר היה דרך האינטרנט, הגיע לכל הישיבות ועמדו להתפלל, זה היה לאחוז סיכון שהיה לרב. עכשיו ככה, אני אמרתי לו שתשמע, אתה שערוריה, אתה שערוריה, הוא אומר לי למה. אמרתי לו, ראשית, אתה יודע שהרב נגד הגישה המתלהמת הזאת. שנית, ציבור הוא לא הפקר. אתה לא יכול לקחת ציבור בכל העולם על דבר שהרב בעצמו מכריע שאין בו שמן של סיכון ולעורר את כולם לאיזה מין אמוציות כאלה. מה אתה? מה זה הפקר? אתה יכול להגיד להדיג אנשים? וכל אחד מתקשר, ואז הגיעו, כשאתה באת באותו יום, היו פי 2 בשחרית. בשבת הגיעו לראות את החולה המסוכן, בשבת של לפני יום ראשון שהלך לבית חולים, הגיעו בערך 100 איש לתפילת מנחה. מתוכם 5 קבועים ו95 אנשים שבאים לראות אותו חלילה ברגעו האחרון, סליחה? בסדר, אבל תבין מה קרה. אחרי זה באותו רגע, דקה אחרי כן, הוא יוצא באותה שבת להגיד שיעור, 50 שנה שהוא כבר לא יצא להגיד שיעור, הגוסס חלילה, יוצא בפני, ואין שם אנשים, יש שם 5 איש מהקבועים, ו100 איש הם באים... לא, רגע, אני רוצה להגיד לאן אני מוביל את זה. הרב באמת גאון הגאונים, הרציונליסט ביותר שקם לעולם התורה בדורות האחרונים, כי הוא גם ישב בבית דין רבני המון שנים, איש הסכין החדה בלימוד, בהיר מעין כמוהו, בדולח ממש, והוא צריך להתמודד עם כל השטויות האלה כל יומיים, כל 2 דקות. עכשיו אני אגיד מה קורה. מה שמטריד אותי בעניין הדעת התורה שמתעצבת, זה הדבר הבא שקראתי לו הבנליות של הדעת תורה. ראשית, סיפר לי מישהו מהקרוון, שאמר לו חבר, אם אני חורק, תפסיק אותי, אמר לו חבר, שהוא בעצם, הרב עובדיה חושב בשבילו. הוא לא צריך לחשוב. זה מה שקורה גם עכשיו סביב הרב אלישיב, כי הוא באמת הדעת תורה של הדור, ומה שקורה גם סביב הרב עובדיה ואחרים מהסוג הזה. זאת אומרת, האנשים מפסיקים לחשוב. גמרנו. נגמרה התבונה, נמחקה הזהות האישית של האדם, אין לו יותר בכלל זהות. השכל הפועל שלו זה הדעת תורה. בשאלות שאם היו סומרות השערות של מה שמגיעים שם, לעשות חלקה, בחלקה זה תספורת לבן 3 בכל המועד, לעשות חלקה בשלושת השבועות, עכשיו יתחיל להגיע, 4 שאלות ביום יהיו על העניין הזה, ועוד 5 אם מותר להגיד נשמת בכותל אחרי חצות, אם זה מועיל להגיד את זה או שצריך להגיד את זה יחד עם י"ג מידות. הדעת תורה האחרון שלו היה שי"ג מידות, כי רצו, שאלו עליו שהתפללו בכותל, אפשר להגיד לפני חצות. זאת רמת השאלות שמטרידות אותו. אפשר לתאר את גאון הגאונים הזה, במפח נפש הזה, שבאים אליו במקום לדבר על רמב"ם מוקשה בהלכות קודשים, כל היום לדבר איתו על השאלות האלה של מיסטיקה ומגיה, ואם מותר להתחתן עם 2 השמות, ככה זה... עכשיו כך. מה שמטריד אותי זה, דבר ראשון, חיסול התבונה האישית. אין, נגמרה הזהות האישית, זה יגיע למצב כזה שבעצם אני מוחק את האישיות. זה דבר אחד. דבר שני, והמסוכן יותר לדעתי בתחום הזה,
זה האגרסיביות של מה של דעת תורה. מה שהולך לקרות כאן, זה שבעצם ינחיתו את הדעת תורה לגדולים, באופן שיעמיד אותם עם הגב אל הקיר, ויעמיד אותם במצב של בדיעבד, ויקפו על הציבור כמו הרמקולים וכמו המודעות, יקפו על הציבור, כי הרי מי זה שומע רמקולים כאלה ולא יצא? הרי כל אחד מדבר, הוא יגיד, מה אתה לא יוצא? אתה לא רואה את מצבו של הרב? הוא אומר לו, אתה לא יוצא? ודאי שאני גם יוצא. ועוד היה ניסיון לדחות את הלוויה באותו יום של הרב קופלמן, ניסה עד כדי כך. היו ניסיונות. עכשיו, הכפייה הזו של הדעת תורה, היא תבוא על חשבון גם הציבור החילוני, זה לא רק בעיה פנימית. זאת אומרת, יכפו עליו כל מיני דברים, החל במהדרין ובשתי מדרכות, פעם לנשים, פעם לגברים, לאחרונה באה הצעה, בחתונות, לחלק שתהיה מחיצה בין הגברים לנשים. כל זה מספיק פעם אחת. שפעם התחתנו בנים? לא, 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 שיעמדו בחופה, כן. כן. אני חושש, ואני באמת רוצה קצת לסיים, כי אני חייב לתת לדוברים אחרים, אני ממש דקה, ממש אם ירצה השם דקה. אני רוצה... אז זה אומרים שבבנקים סדרו חדר למעילים וחדר למעילות. מכיוון שבאופן אישי, אני חושב שאין שום הצדקה לכפות על הציבור החילוני שום דבר. אני בעד לתת ניסויים אזרחיים. באיזה מינים שהם רוצים. אנחנו גולשים, אנחנו גולשים. כן, לא, אני רק אומר, לאן הדעת תורה... אתה בעד, מה, רב אלישיב בעד? אני לא בטוח, רגע, בחלק הראשון הוא היה יותר מסכים איתי, בחלק השני, כל מי שדיברתי איתו על הרעיון הזה סביבו, לכן אני טוען שהיה צריך בעצם להוביל להפרדה דת ומדינה. אני ראית כותרה ששחר אילן לפני הרבה שנים, ביוסי דוד, נתן שיחה עם הרב אלישיב. הערה אחת לגבי הדברים, היו שתי נקודות מרכזיות בדברים שלך, אחת הרציונליזם והאנטי מיסטיקה של הרב אלישיב. אני חושב שהמאגיה משתלטת על העולם הדתי בצורה... ברוטלית, זאת אומרת, אנשים רק רגע, תן לי שנייה עולים על קברים, על הקבר הגרק משהו של משלחות שהוא היה עורך דין אלברט, רק רגע והנקודה השנייה היא סוגיית האשפוז ואני רוצה להזכיר סיפור מבחינה הלכתית אחד הכי מדהימים שראיתי שמחבר את שני הדברים הללו בפעם הקודמת שהרב אלישיב אושפז זה היה בערב שבת, הייתה שאלה אם לקחת אותו לניתוח או לא אנשים מטעמו נסעו בשבת לשאול את רב חיים קניאבסקי לא מטעמו, לא שאלו אותו לא מטעמו, אנשים מחצרו, נסעו בשבת לרב חיים קניאבסקי אחד מחצרו, לא שאלו לשאול שאלה רפואית, כאילו התשובה של רב חיים היא פיקוח נפש זה הדבר הכי מיסטי והכי אנטי הלכתי כאילו אם אתה אומר שזה זה שנעשה כן כבר היה, לפני הרבה שנים רב אמסלם, שמענו קצת על דעת תורה בגזרה הליטאית נקדים לטובת מי שלא יודע, חבר כנסת הרב חיים אמסלם, חבר כנסת משס שפסק פסיקות מתונות מדי לטעמם של אנשי שס בנושא גיור הצבאי ובנושאים אחרים ולכן הוקמה התנועה ונודע ממנה למרות שאחר כך ראינו איזושהי התיישרות של גדולי התורה של שס בנושא הזה אני חושב שאתה לא אוהב את המושג הזה דעת תורה אני קודם כל אני מתנצל מראש שלא יושב איתכם עד סוף הפאנל, אני פשוט עוד מעט אצטרך לברוח. אבל אני אפתח דבר, אם זה נראה זאב ונשמע זאב, אז זה זאב. אם זה נראה בדיחה ונשמע בדיחה, אז כל הסיפור הזה זה בדיחה. איזה סיפור? מה ששמעתם, הרב אלברטל. על המניפולציות ואיך מוציאים את הדברים. הבעיה שלי היא אחרת. הטרגדיה שלי. הטרגדיה של הספרדים, בסיפור הזה, ואני קראתי גם היטב את הספר, של מעשה חוץ מאשר אזכורים אגביים, הם הפכו להיות סרח עודף. בכלל, מי סופר אותם? מי רואה אותם? מי שומע אותם? מה? יש להם בכלל דעת תורה? בכלל? יש להם בכלל תורה? מי הם בכלל? באותו עולם תורה הזה, שיש לו דעת תורה, הם הפכו להיות בכלל איזה גלגל רזרבי שפותחים אותו, אם בכלל לא פותחים אותו. ודעת התורה היא לא דעת התורה. היא גם לא דעת גדול התורה, היא דעת המשמשים, והיא דעת המשבקים, והיא דעת האינטרסנטים, ואנחנו יודעים את זה. גם אצל הרב אלישיב, גם אצל רבנים אחרים, וגם לצערי בביתו של מרן הרב עובדיה יוסף. אתה יכול להדגים לנו? אני אתן דוגמאות, אבל אני אבוא ואומר, איך משכללים את הסיפור הזה? אז יש פוסק הדור, יש גדול הדור, יש מעתיקי השמועה, ויש השקפה הטהורה, יש כל מיני נוסחאות שבאות למלכד אותך ולהבהיל אותך. עכשיו, אני אתן דוגמה, אתן דוגמה. אתה הראשון שלא נבהלת. מה יש לי לבהל? הראשון שלא נבהל מזה שאומרים יוצא נגד התורה. מדברים בטלים שאין בהם ממש. אני נתתי הרצאה בארצות הברית, אחת השאלות הייתה,
כל מה שאתה אומר מצוין, אבל מה עם דעת תורה? אז אמרתי, מה זה דעת תורה? דעת השולחן ערוך, דעת ההלכה? אני צריך לשאול את הרב בעניינים שהוא לא מבין בהם דבר ולא חצי דבר, והוא צריך לשמוע מהדרג ב' וג' וד' שיגידו לו. לאט לאט, באיזה עניינים הוא לא מבין? אבל רגע, אני אבוא, קודם כל, ביקשת דוגמה, בוא ניתן דוגמה. בוא ניתן דוגמה. ראו, הלא אני כתבתי ספר בנושא גיור, והספר שלי מושתת על מסורת הפסיקה. אני לא צריך בשביל לדעת איך צריך לגייר, לשאול את כבוד הרב אלישיב עם כל גדלותו בתורה. גיור זה מושג ישן, עתיק. יש מסורת פסיקה, ויש עדויות של בתי דינים פה, איך היו מגיירים. רבנים מעידים, איך היו... יש מסורת של פסיקה, כך נפסקה הלכה מאז ומעולם. ודאי שדעת הרבנים גדולי הדור הנוכחיים היא חשובה, אבל היא לא מתנתקת ולא יכולה להתנתקת ממסורת דורות. כתבתי מה שכתבתי, ובין הדברים, כפי שידוע, אני גם הבאתי פרוטוקול דבריו של מרן הרב עובדיה יוסף, בעצמו, מה הוא אומר על גיור, איך הוא היה מבצע גיור, איך הוא היה מגייר, והבאתי את זה בספר. מי שקורא את הפרוטוקול, הוא אומר, הוא מקל הרבה יותר ממך. כשהייתה הסערה, אני קראתי לרב עובדיה יוסף לבוא ולהסביר, אמרו, אז הסיטואציה הייתה מאוד, איך נקרא לה קצת מצחיקה, מפני שכשהגעתי לשם, ראיתי את הרב עובדיה, מי שמכיר אותו ככה, פניו זעומות ככה, ישבתי בשבוע, בקצה השולחן, ואז הוא אומר לאחד מהרבנים ממועצת החכמים, נו, פתח. אז הוא מוציא מהכיס דף, ואני רואה שזה צילום מעיתון. אז הוא אומר לו... מי הוא... מוציא? אחד הרבנים? כן, או? כן, כן. אז הוא אומר לי, תשמע... הרב עדיין, אני לא יודע, כי אני לא מבקש לך להשאר. אז הוא אומר לי, כתוב פה שאמרת כך וכך. לא, לא, לא אמרתי. כתוב פה שאמרת כך וכך. אמרתי, לא, גם את זה לא אמרתי. אבל יש לה ספר. אני כתבתי ספר. הרב עובדיה אומר, ספר? איזה ספר? מה איזה ספר? אני שלחתי כבר פעמיים את הספר לרב. הבן שלי הלך פעם אחת עם הספר, כמעט נתנו לו מכות שהרב לא יראה את הספר. נו, עוד מה כתוב בספר? זאת אומרת, פתחתי לרב את הספר, והתחלתי להקריא לו. באותם הנקודות שאמר, אמרתי, כתוב כך וכך, ויש הגדרות, ואני ידעתי את ההגדרות, ולאט לאט האווירה הופשרה, ואז הרב עובדיה נכנס איתי יותר לעומקם של דברים הלכתיים, ושאל שאלות, יש לציין בבהירות, באמת, כאילו הדברים היו מונחים לפניו, ועניתי על כל הדברים, ואז הרב עובדיה, אחרי 45 דקות, שתוך כדי אגב, היה אלי אישה יושב לי מינו, הוא קם לרגע, אמר, בוא, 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 שב לידי. שבתי לידו, והתחלנו, והתחלנו, ופתאום אני מקבל את הרב עובדיה האמיתי. ואז הרב עובדיה אומר, כמה אמירות שזכרתי. אחת, רבי חיים, מי יכול לפגוע בך? אתה תלמיד חכם. דבר אחד דברי טעם. אבל אני מבקש ממך. כל מה שאמרנו פה, תכתוב לי. ותחלת לו נתן מעליי. אתם בפירוש שהותחלת לו נתן מעליי. פירושו יושבים לי על המוח, משגעים אותי, כבר הטריפו לי את המוח. תכתוב! אבל תראה, מה אני אכתוב? אני כבר כתבתי בסדר. אבל אתה תכתוב עוד פעם. תכתוב! תכתוב! בסדר, אני אכתוב. מה זה עזר? מה זה עזר? בסופו של יום, הרב עובדיה במכתב שהוא כתב נגדי, הוא אמר, יצא נגד בתי דין שלנו בענייני גיור. ולמעשה, מי שראה את הספר, ואם הרב קרא, ואני בטוח שאחרי שיצאתי, בטח העלימו שוב פעם את הספר, זאת אומרת, המסקנה היא שהרבנים הגדולים הללו, עם כל גדלותם בתורה, הם מנותבים. והדוגמה הנוספת שאני יכול לבוא ולומר לך, והיא לאחרונה, הלא לאחרונה עוד הפעם, בגלל ההתעוררות הפוליטית, מדברים מי באמת הוביל את מי בהסכמי אוסלו, כן? אז כאן באים כל הזמן האשימו את אריה דרעי, שהוא יצר ובישל. היום אריה דרעי אומר לא, אבל הרב. אבל השאלה, הרב אמר את מה שאמר, הוא אומר את מה שאומר בהתאם למה שאומרים לו לומר. כלומר, תלוי מה אומרים לו. וכשאמרתי בהתאם למסורת דורות שאצלנו מעולם לא הייתה תרבות שכולם ישבו ללמוד בכולל, ושזה נגד מסורת דורות שלנו. וכאן הרב עובדיה בא ואמר, אמרו לו לומר, כן, אני אומר, אמרו לו לומר, שבעצם אני יצאתי נגד עולם התורה. מה זה יצאתי נגד עולם התורה? אני יצא, המשכתי מסורת דורות של אבותינו. ואני באתי וצעקתי ואמרתי שכל מה שקורה, כל המוטציה הזאת שהפכה לתאיות ספרדית,
זה מוטציה, זו המצאה מתוחכמת. רגע, אבל רבי חיים, אתה גולש לי פה. אני שואל, אתה הופך את הסיפור כאילו למשעשע, ובוא נגיד את האמת, אני ראיתי אותך בשלבים של הפרשייה הזאת, במצבים שהם, לפחות למתבונן בחוץ, הם עצובים. הייתי שמח אם היית מספר לנו על איך, מה האמצעים שבהם כופים דעת תורה. תראה, מה זה... שעבר את זה על עצמו. תראה, אני רוצה לומר דבר אחד. אני, מאז ומעולם, גדלתי תחת האמירה הפשוטה שמה שכותב הרמב"ן, לעולם לא ישליך אדם דעתו מאחוריו, שהבורא ברא עיניים לפנים ולא לאחור. מה שהשכל הישר והתבונה מחייבים, זה הדעת תורה. בדברים של הלכה, ניתי ספרה ונהיה, בואו נפרר הלכה, ישנם מחלוקות. הגישה הזו, הכוחנית, הפשקבילים, החרמות, כל הסגנון הזה, זה אנטי תורה ואנטי דעת תורה, אבל לדעתי בעיקר אנטי ספרדיות. הספרדיות, מהותה המתינות, מהותה הסובלנות, מהותה קבלת השונה, שמיעת הדעה, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. עכשיו שאלת לגבי דוגמאות, מה היו הדוגמאות האמיתיות? קודם כל היה, מה שקרה כאן במכבש הנורא הזה, זה שקודם כל, מורי ורבי, למי שיודע או לא יודע, כל מה שאני אומר לגבי כל הנושאים, אלה דברים שינקתי אותם 30 שנה מהרב שלי. אולי אפילו יותר. הרב מאיר מזוז. הנגד הליטאיות ונגד ההקצנה ונגד האלה שרק לומדים ונגד האחמר, כל מה שאני אומר אינני מחדש דבר. מי שיודע, מי שיושב בישיבת כיסא רחמים, כנס לאתר האינטרנט של הישיבה שלי, שמע את הרב שלי, תראה, כל מה שאני אומר זה מה שהוא אומר. אבל שמו עליו מכבש שגם הוא בעצמו היה מוכרח לחתום על דבר שמאז שהוא חתם עליו כבר 6 חודשים הוא לא ישן טוב בלילה. למה? המכבש הנורא הזה ששס או הספרדים אימצו את הסגנון הזה. מה לנו לסגנון הזה? אז אני דעתי שצריך להקל בגיור בהתאם לדעת הרב עוזיאל. מי הוא זה ואיזה הוא שיהרר על הרב עוזיאל? מה לי ולכל הרבנים האלה שלא מכיר אותם ולא שמעתי אותם? יש לי מסורת של פסיקה. ואת הדברים האלה גם הרב עובדיה מצא את עצמו, סליחה, אבל לא, הכוחנות. מה הכלים שבהם? אז באים אומרים לך, אם לא תחזיר את המנדט, אז אנחנו נחרים אותך, ואם לא נחזיר את המנדט, נפגע לך בשידוכים, ואם לא נחזיר את... כל האיומים שמתאימים, אצל הליטאים זה עובד, לא אצלי. לא קיים בכלל. אצלי אני טפלון. אלה הבלים. אבל הטרגדיה הגדולה ביותר, שהרב עובדיה יוסף בעצמו, בעצמו, 60 שנה דיין, כתב מה שכתב בעניין גיור חיילי צה"ל, בהתאם לפסיקתו, בהתאם לדעתו. קיפלו אותו, והייתה תחרות בין הפוליטיקאים של ש"ס, מי זוקף לעצמו בעצם את הפשרה כדי להביא שהרב עובדיה יוסף, בגיל 90, רב ראשי לישראל, דיין, רבם של רבבות, יכתוב מכתב הבהרה שאף אחד עוד לא ראה מה כתוב בו לרב אלישיב. ואני לא פוגע ברב אלישיב, זו לא הדרך, זו דרך פסולה. הטרגדיה שלי שהעולם, התורה הספרדי, הוא לא עולם תורה ספרדי, הוא עולם ליטאו ספרדי. יש, או פה ושם, ניצנים. אני מאוד מקווה שאני ארים את נס המרד ואת נס הדגל ואמשיך, ורבים רבים יצטרפו ויבינו שהדרך הזו היא דרך ללא מוצא. זה ברור שהצעד שלך היה בלסדוק את דעת תורה ובלסדוק את ההילה שסביב קבלת החלטות של הרבנים, היא אקט של הרב עובדיה יוסף במקרה שלך, היא אקט בעל משמעות באמת, יוצא דופן. אגב, אם לא נחזיר את המנדט, נפגע לך בשידוכים, אתה אומר, תהיה סחיטה ביוני. לא חושב, למה רק נפגע לך בשידוכים? אנחנו יודעים מה היה עם אנשים ש... אני יודע על שאלות הלכתיות של אנשים. אמלא, היה אמור להיות הבעל קורא אצלך בבית כנסת. מסכן. הבעל קורא בבית כנסת, אתה לא מבין, בבקשה. כן. שתי הדוגמאות שהובאו כאן. הדוגמה מחצר הרב אליהו ומחצר הרב עובדיה. מכל הדברים האלה. לא, אבל אני חולק עליו מכל מקום. זה שאלה אחרת. לא, לא, לא. אני חולק על הרב אמסלם מכל מקום. אבל אני רוצה... זה לא משנה. זה לא משנה. אני מצער מאוד. ולהגיד שמנתבים את הגדולי תורה שלא מבינים מה שהם עושים עד כדי ככה, זה לא משנה. אני הדוגמה... לא, לא, לא. אתה, תשמע, הפכת את זה לבדיחה. שמענו ממך כאן מערכת סליחה שהרב בכבודו בעצמו היה צריך מזמן להבין
כמו משה רבנו, בין 120 שנה אנוכי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. אני לא יכול להיות מנהיג. אז אל תעשו ממני מנהיג, ואל תקחו כל מילה שאני אומר ותהפכו אותה להלכה, כי אני לא כזה. זה תפקידו של המנהיג האמיתי. משה ידע לפרוש בזמנו. אבי חיים, בוא נשמע את פרופסור פרידמן. שתי הדוגמאות, כן. שתי הדוגמאות שהובאו. רבותיי, אפשר, סליחה. על סיפורי הנפלאות שהיו. שתי הסיפורים האלה רק מעידים על תהליכים מאוד מסוכנים שהחברה החרדית עוברת היום. זה דבר פשוט מדהים. שתי חברות מאוד מעניינות וחשובות. שאנחנו דנים בהם ושאנחנו דנים על עתידן, מתנהגות או פועלות על בסיס תהליכים חברתיים או תהליכים שהם בעצם מסוכנים מאוד לא רק לחברה החרדית, אלא גם לחברה הישראלית. ואני חושב שזה צריך להדאיג אותנו. זה לא צריך, זה לא רק העניין שזה. דרך אגב, רק אומר לך, הרב אמסלם, שהדימוי שאתה מדמה את החברה הליטאית, כביכול, הוא דימוי כאילו ותיק שיש להם מסורת, הוא אותו עניין של 10 שנים, הן עניין של 10 שנים שם. אבל אני מצטער מאוד, על זה אנחנו באים לדון פה, אנחנו באים לדון פה על עתידה או על ההתפתחותה של החברה החרדית. אם התהליכים האלה נכונים, אם הסיפורים האלה נכונים, אז המציאות הרבה יותר קשה. ויהיה רק יותר גרוע. רגע, רגע, אבל זה רק חצי הכוס, מילה אחת. אי אפשר להתעלם מהצד השני, מהתפתחות אדירה בעולם הישיבות, ביצירה הספרותית. אתה קובר כבר את החברה. לא, אני לא מדבר, אני מדבר עכשיו. אתה קובר אותה, זה לא נכון, זה לא בסדר. אני מצטער מאוד מה שכתוב פה. ואני מצטער, הדיון שצריך להיות נידון כאן, זה לאן, במובן זה או אחר, לאן פניה של החברה החרדית. אנחנו לא מדברים עכשיו על, אבל... על ההתפתחות לימוד התורה. אנחנו מדברים פה לא... על התהליכים החברתיים והפוליטיים של החברה הזאת, והתיאור שגם אתה תיארת, וגם הרב אמסלם תיאר, הוא יותר ממעציב. הוא טרגי, הוא טרגי. המחקר הזה, הוא בזה שהוא נובע, זה חשיבות רבה מאוד, בזה שהוא נוגע בשאלה שבחברה החרדית, נורא קשה לדבר עליה, כי כשאתה מדבר עליה, אתה כאילו מחלל את הקודש, ואתה לא כאילו מחלל את הקודש, אתה גם כאילו מדבר מה יקרה אחרי המאה ה-120 חלילה, ואנחנו הרי יודעים שגדולי תורה, אנחנו יודעים שיש אפשרות שהם יהיה להם 120 רק אחרי שזה קורה. ולכן צריך לנהל את הדיון על המנהיגות, על המנהיגות החרדית ועל עתידה, ככל האפשר משוחררים מהצורך כל הזמן לשמור על פוליטיקה. כן, אבל גם מבחינה היסטורית זה תיאור לא נכון. זה תיאור לא נכון, מבחינה היסטורית. דברים משתנים, הוא אומר לפני 20 שנה זה לא היה כך בעולם הליטאי. הרי יש דינמיקה של החיים, קורים דברים. מתי היו שאלות בליטא של ללכת לצבא, של שירות לאומי, של ללמודי חושב? אני מצטער מאוד. היו שאלות הרבה יותר קשות. מה פתאום? רק רגע, רבי חיים. הרבים חוששים... למה היה שאלות לגבי צבא? הרבים חוששים להביע את דתם. גם ההלכתית. ישנם רבים מאוד. למה חוששים? כי הם פוחדים מהמכבש הגדול. בשעת פוחדים להביע דעה הלכתית. בוודאי. גם. לא רק. אבל גם. כן. דוקטור גרנפילד, מה הדעת תורה מקובלת עלייך? של הרב אלישיב או של הרב עובדיה? פרידמן. אני חושבת שראינו פה שתי דוגמאות מדאיגות ביותר של אנשים של כל מאן דבעי, הם אנשים גדולים בתורה, תלמידי חכמים עצומים, פוסקים יוצאים מן הכלל, שאיבדו שליטה על צון מראיתם. הם אינם מסוגלים באמת להנהיג את הקהילה או את החברה. לא נכון, לא נכון. אין שנייה, זה לא נכון. בבקשה. הם לא ידעו, הרב אלישיב איבד שליטה. בוודאי, בוודאי, בוודאי. רבותיי, בבקשה. המבנה הזה של הידרדרות למחשבה מגית, לשאלות של איוולת, לעיסוק מתמיד בהבלוטות, לחוסר היכולת הגמור להיפנות לדברים רציניים, שברור, אתה יודע, מדובר בקהילות של אנשים רציניים, הרי הם מתמודדים עם שאלות רציניות בחיים, ובכל זאת הביטוי הדתי מגיע להבלוטות שאין כמותם. וזה באמת לגמרי צריך להדאיג אותנו ביותר. אני לא רואה...
עכשיו השאלה היא מה עם ההנהגה השנייה, המשנית שנוצרת שם. זאת הנהגה ברובה, כמו שאנחנו שומעים פה, מניפולטיבית, מנצלת את הסיטואציות לטובתה, מנצלת את הניתוק ואת הזקנה של המנהיגים האלה, וכן הלאה. אנחנו מכירים את כל הסיפורים האלה, ולא כדאי להאריך בזה. השאלה הגדולה היא, האם המנהיגות, הדרג המשני הזה, יהיה מסוגל לחולל שינוי בקהילה החרדית ובחברה החרדית? ואני מאוד חוששת שזה בלתי אפשרי, גם בגלל האיכות האישית של האנשים והדרך שבה הם הגיעו לעמדת ההשפעה שלהם, אבל עוד יותר מזה, מכיוון שנכנסו לתוך כל השיקולים האחרים אלמנטים כלכליים. זו עכשיו אנחנו נמצאים בסיפור שהוא כבר בעצם מרקס היה צריך להיכנס לתוכו. זה כבר לא עניין של דעת תורה, זה כבר לא עניין של ויכוחים תיאולוגיים, זו כבר שאלה כלכלית מובהקת, ובעניין הזה אני חושבת צריך לומר שני דברים. א', אני חושבת שפרופסור פרידמן שוב צודק בזה שאנחנו מדברים על תופעה חברתית צעירה יחסית. לא שאנחנו לא מכירים את השאלה של דעת תורה כבר מאז החתם סופר, אבל בכל זאת, מה שקרה במדינת ישראל קרה בעצם מאז שנות ה-50, עם אותם בעיקר פליטי השואה שהגיעו לארץ במוניהם, ורצו, או לפחות זו הייתה הסיסמה, לשקם את עולם התורה שעבד באירופה, והאנשים הללו הם באלה בעצם שיוצרים את הקהילה החרדית, או יצרו את הקהילה החרדית של היום. הקהילה החרדית הספרדית הצטרפה קצת יותר מאוחר למעגלים האלה. היא נוצרה, בסדר, אבל במתכונת שבה אנחנו מכירים אותה, היא באמת נוצרה בשנות ה-80 בעיקר. בכל מקרה, מה שחשוב לזכור לפי דעתי זה שזו זו חברה צעירה במובן האידיאולוגי הזה. ומכיוון שזו חברה צעירה, השאלה שאנחנו באמת צריכים לשאול את עצמנו היא, האם נכון שהחברה הישראלית כל כך תפחד מאימות, לא אימות חלילה שאיננו בשדה של הרעיון והאידיאולוגיה? לזה אני מתכוונת כמובן. אבל אם באמת אני רואה סביבי חרדה עצומה מאיזשהו מפגש ואימות עם החברה החרדית. רק שנייה, עוד שני משפטים בבקשה ממך. יש נטייה היום בחברה הישראלית כמעט בכל דיון, בוודאי בקרב החברה החילונית, ללכת לקראת החברה החרדית, במובן הזה שאומרים, לא חלים בה עכשיו שינויים, יש הרבה שגם מצטרפים, אמרו 600 חבר'ה שנמצאים היום בחיל אוויר, וכאלה שלא הולכים ללמוד עריכת דין בקריה האקדמית בקריית אונו, וכן הלאה. אני חושבת שיש שינויים מסוימים, והכרחי שיהיו, מכיוון שאנחנו מדברים עם החברה, עם הקהילה, הענייה ביותר בארץ, חוץ מאשר החברה הערבית. זאת החברה הענייה ביותר. זו בעיה ממאירה. אני רוצה לסיים ולומר, אם אנחנו באמת נעשה קל את החיים לעצמנו, לא נתעמת עם השורה השנייה של העסקנים, שעכשיו נכנסים למלא את מקומם ומדבררים בעצם את דעת התורה, אם אנחנו לא נתעמת איתם, אזי אנחנו נגלה שתי תופעות שכולנו מכירים אותן. א', החברה החרדית לא תוכל לחיות אלא רק על חשבון החברה החילונית הכללית, היא פשוט לא תוכל לשרוד. אין לה את הכלים לקבל השכלה מתאימה, לרכוש מיומנויות, אנחנו כולנו מכירים את הבעיה הזאת, ואנחנו דנים את עצמנו לבעיה שהולכת וגדלה, לדעתי ניתן לפתור. טוב, בואו נדבר על הרב שך. דודי, קראת? אני אפרט בכם, אבל ברשותך, שטלגרפית, קצר מאוד. לא תהיה מנהיגות דתית שונה מהמנהיגות הקיימת. לא תהיה. שתיים, היא צעירה, אבל היא חזקה מאוד. היא חזקה אידיאולוגית. חבל לטעות בדבר הזה, אבל השלישית, רק מנהיגות שהיא תהיה משולבת, רבנית, תורנית ופוליטית, היא תחולל את השינוי. אני אעשה את זה. הרב שח, תודה רבי חיים. דודי, אתה קראת? סליחה, רבותיי. רבותיי.
רבותיי, דודי, קראת את הקובל? אני מופתע מאוד, אנשים אינטליגנטיים, קוראים מחקר. בני בראון ידע בדיוק מה שמדובר על התופעות של החצרות, הוא כותב על זה. אבל אני רוצה להתמקד איתך. הוא לא נכנס לביב השופכין הזה, אבל הוא נגע בו. אני רוצה, מאוד מאוד חיוני. אני סבלתי מביב השופכין, אבל עדיין נותר בי אטום להתבונן בעיניים פקוחות ולראות את הרב אלישיב בין ה-102 עד 120 שנה, שבסך הכל אף אחד לא מסנן את האנשים שבאים אליו, ובאים קצת טבלים וקצת שוטים, ושואלים כל מיני שאלות, בתוך קהילה גדולה שהכל פתוח, אפשר לגשת אליו ברחוב כשהוא הולך, או כשהוא נוסע מבית הכנסת לקרבן, לרב אלישיב ולכל אחד מגדולי התורה. זה בסך הכל, אי אפשר להמיס את הכל. היה לי סבא שהיה חסיד מובהק. יום אחד הוא הגיע, רצה להיכנס לרבי מוויז'ניץ בבני ברק. היה אחרי שעות קבלת קהל. אומר לו, הגבאי, הרבי סגור. אומר לו, לי אתה לא נותן להיכנס. אני כל יום מתפלל עליך, יום-יום בתפילה. אתה מתפלל עליי? אמר לו, כן. איפה אתה מתפלל עליי? אמר לו, תכניס אותי לרבי, אני אגיד לך איפה אני מתפלל. הכניס אותו לרבי, הוא יוצא מהרבי, אז הוא שואל אותו, נו, איפה אתה מתפלל עליי? אומר לי, ביהי רצון שאומרים לפני אמירת תהילים כל יום, כתוב על כל החוכים והקוצים הסובבים את השושנה העליונה. אין פשוט, המשרתים האלה שנמצאים, הם יוצרים איזה כוח להשחית. זו תופעה שחבל להכביר עליה מילים, היא נמצאת בכל מקום, ואי אפשר לברוח ממנה, וזה עדיין לא מעקר, לא את גדלותם של האנשים, ולא את מקומם. אני רוצה לומר... רק שנייה, דודי. בחוברת, אתה קראת אותה. בחוברת, תראה... דוקטור בראון הורג את הרב שם. בוא נגיד את האמת. אני מסכים איתך לחלוטין, ואמרתי לו את זה בשיחה, אמרתי לו את זה בשיחה לפני שנה. אני לא שייך למחנה הליטאי. אני אולי אחד האנשים שחטף הכי הרבה מהמחנה הזה, ובפרט מהעיתון שלו, יתד נאמן, שכתב פעם עליי משפט אלמותי. א' ד' גורדון, שין ר' י', כן? יכול ללמוד שנאת לומדי תורה מדודי זילברשלג. זה משפט מדהים. גם נהניתי מזה, זה אפילו היה מצולם אצלי במשרד בהגדלה, תקופה ממושכת. כאב לי הלב על דמותו של הרב שך, איך הוא יצא מהמחקר הזה. אני גדלתי בסביבה הזו. אבי היה אחד המנהלים של בתי אבות של היתומים של ישיבת פונביץ'. חייתי קרוב מאוד לרב מפונביץ' וגם לרב שך. ואני יודע כמה רכות היה באיש הזה, והוא מצטייר לי בסוף כאיש מדון, שכל מי שהיה בסביבתו זה משהו שקשה לי, אבל קשה לי כנראה בגלל המקום שבו התחנכתי. בסוף בסוף אני רואה את המחקר הזה כמאוד מאוד זורם, הגון, מטופל כראוי, עם פתח מאוד מאוד מדהים למחשבה קדימה מה עומד לקרות, אבל אני חייב לציין באופן מאוד מאוד מעניין, שמי שהולך על אותו ציר של ההתפתחות של דעת תורה, לא מבין איך רוחל פשוט לא מוכר בליטה, הפך להיות דמות מופת כמו החפץ חיים, גם בהנהגות ציבור וגם עד היום. מי שראה את הרב אלישיב כל ימיו יושב מתחת לסמל מדינת ישראל בבית הדין העליון, כציוני, כחתנו של אבי האסירים, שביום שלג פעם קשל בירושלים ומישהו אמר לו שזה יהיה סופם של כל הציונים שהולכים בעקבות הרב קוק, שמסדר הקידושין שלו היה הרב קוק, נגד כל הסיכויים, גדל גדול בתורה, בתוך החברה החרדית, בעל סמכות, כמו הרב אלישיב. כלומר, מה אני רוצה לצאת, ואני אומר את זה כנ"ל גם לגבי החזון איש, שהיה דמות לא מוכרת בווילנה, והגיע ארצה ולא נסע אף פעם בשום תפקיד תורני. קשה מאוד למתבונן מהצד להבין את הפערים במנהיגות בין גברא רבא לגבר לעניין. בעולם של היום, ששפת הגוף קובעת אם אתה יכול להיות מחר המנהיג של העולם החופשי, ובקמפיין טוב באינטרנט אתה אחרי 4 חודשים שולט בעולם החופשי, לא יכולים להבין איך בהתפתחות של שנים אנשים על בסיס מוסרי ועל בסיס יכולות אינטלקטואליות ועל בסיס האנושיות שלהם הם הגיעו לאן שהם הגיעו. אי אפשר להבין, ולכן האנשים האלה הם גם מגיעים בגילים מאוד מאוחרים. להבדיל מהאוכלוסייה, מהמחנה החסידי, שהוא בעצם מוליד יורשי עצר. המחנה הליטאי הוא נעלם שאי אפשר לפצח אותו. אם יבוא היום מישהו, רוצה לומר שבכובע שלי כיועץ אסטרטגי, לפני 15 שנה, באו זוג אנשים מבני ברק, ואמרו לי שהם רוצים לעשות פעולה שקטה, של יחסי ציבור ותוכנית אסטרטגית, איך מקדמים את אחת הדמויות בחברה החרדית לכיוון של גדול הדור. אני לא רוצה להגיד שמות. הוא לא הגיע לשם.
ואני אמרתי להם שבמקום האמוני שלי, אני את העבודה הזו לא יכול לעשות. כי אני מאמין שהמינוי, בחיים לא הייתי מאמר על הרב אלישיב. אני הייתי אצל הרב אלישיב לפני 30 שנה, הגעתי אליו, דפקתי בדלת, אשתו הצדקת אמרה לי, הוא לא יכול עכשיו לקבל קהל כי הוא לא מרגיש טוב, תיכנס אליו. הוא שכב במיטה עם ספר, ככה. ניגשתי, דיברתי איתו, הייתי צריך מכתב, הוא קם, ניגש לשולחן, כתב מכתב. בפשטות, הוא לא היה בכלל, הוא לא היה מועמד, גם הרב שך לא היה מועמד. ולכן אני אומר שכל הערכה פה מה יקרה, היא הערכה שאף אחד לא יכול להשיב עליה. מה שכן, כמו בעולם הגדול, יש כמיהה בחברה החרדית למנהיגות חזקה, שתגיד אמירה של ממש. הרב אלישיב, הוא היטיב לומר את זה, דוב אלברטל. הרב אלישיב, אחרי ההחלטה שלו האמיצה, הלכתית, בעניין פינוי הקברים בצומת הגבעה הצרפתית, מררו את חייו, הקנאים במאה שערים, הוא כבר לא רוצה לקבל החלטות, כי זה הפריע לו בלימוד תורה. זה לזכותו או לחובתו? זה לחובתו. מבחינה מנהיגותית זה לחובתו. ולחובתו, לצערי הגדול אני אומר את זה, זה שהוא כל היום נמצא בלימוד אינטנסיבי, והוא מוכן להקדיש 5 דקות בדרך מהבית לקרוון, לנושאים שעומדים ברומו של עולם, זה נושא שמכביד מאוד על המנהיגות החרדית, ועל התפקוד של החברה החרדית. ולכן זה משאיר מקום, תסלחו לי על הביטוי הבוטה, של השרצים שיכולים לעשות ולסחור בדעה שלו, ולעשות איתה כבתוך שלהם. כי בסוף בסוף, האנשים האלה הם אנשים נקיים, ואני אומר שהם ומחקר, זה לא הולך ביחד, ומה שיקרה בדור הבא, קשה מאוד להעריך, כי יש גם יחסי כוחות חזקים מאוד בתהליך של שניות פנימי. אם מישהו חושב שבחברה החרדית השינויים האלה של השתלבות בעבודה והשתלבות בצבא זה קו אחד, הוא טועה. יש קו מקביל אחר, מתנגד, שהוא הולך וגובר בעקבות התהליך הזה. ועיין ערך אובדן המנהיגות של הרב שטיינמן, שהוא היה הרבה יותר בעל סיכויים רבים לקבל את המנהיגות, אבל הוא היה יותר פתוח לצורכי הדור. אמר פעם רב חיים גריינמן, דמות שכולם העריכו שהיא תהיה אולי המנהיגה הבאה של היהדות הליטאית, אבל הרב שך השמיד אותו ביותו קטן. הוא אמר פעם, תלכו, תעמדו על יד דלתו של הרב שטיינמן, ותשמעו כמה מצרות של חינוך ובעיות של הדור עוברות אצלו, ומה הוא נושא, את העול שהוא נושא על שכמו, תבינו שהוא רואה את הראייה הנכוחה, אבל זה לא עזר למציאות. אמר לי מישהו פעם על איפה היה הפספוס עם הרב שטיינמן, הוא אומר, תדע, היום הוא כבר לא כך, אבל איפה היה בעבר? הוא היה, כאילו ביום אחרי שהרב שך איננו, נוסע עם הנהג שלו ומגיעים לצומת. ואז הרב שטיינמן אומר, קח פה שמאלה. והנהג אומר, אבל הרב שך היה לוקח פה ימינה. תעשה וינקר ימינה וקח שמאלה. הוא אומר, בהתחלה הוא התנהג ככה ואחר כך איבדנו. שחר. בעצם, אם אנחנו רואים שהמושג דעת תורה הוא להערכתך בקריסה, האם זה לא מבשר על שינוי פניה של החברה החרדית? כלומר, אם הדבר הזה של גדולי הדור, שהוא מחזיק את הציבור החרדי, שהוא גם הדבר המאיים וכל הדברים האחרים, אם זה עכשיו על סף קריסה, אז אולי זה פה באמת פתח להנחלת שינוי כללי בציבור החרדי. התשובה היא שזה לא הבסיס. אבל רגע, זה לא הסף כניסה. אני חושבת שהרב אמסלם אמר את הדברים כהווייתם. יש פה חבורות של אנשים עם עוצמה אדירה. הוא הגזים לחלוטין. הוא הגזים לחלוטין. היוקרה של דעת תורה, היוקרה של דעת תורה בדור הזה נחלשה בשנים האחרונות? אני חושב שמתחזקת. מתחזקת דווקא, אוקיי. לא תמיד לכיוון. תציגי מי שחשב לנו את השואל. סליחה? תציגי מי שחשב לנו את השואל. חבר שלי מהפייסבוק. אני לא. כן, שחר, בבקשה, סליחה. אני חושב שעסקנו פה המון בהיבטים של האם דעת התורה היא דעת התורה באמת. ואני רוצה לעסוק בדעת התורה נכוחה, דהיינו, במדיניות שנקבעת, במשבר האדיר של המנהיגות בציבור החרדי. ואני לא הולך לדבר לא על גדלותם של רבנים, כי אני לא... אין לי את הכלים לקבוע מי גדול יותר ומי גדול פחות, ולא על צדיקותם. אני הולך לדבר אך ורק על מנהיגותם. ובתחום המנהיגות, גדולי התורה של הציבור הליטאי, נמצאים במשבר שהוא גדול אפילו ממשבר המנהיגות של המדינה. כלומר, קשה להאמין שיכול להיות משבר מנהיגות גדול יותר ממשבר המנהיגות של ישראל, אבל יש. האתגרים שבפניהם עומדים גדולי התורה, בפניהם עומדים גדולי התורה, הם אדירים. יש להם ציבור
שנמצא במשבר כלכלי נורא, שנמצא בשינויים אדירים, ויש שאלות של כלכלה ועוני וליבה וחינוך, וברור שמה שהיה לא יכול להיות, והתגובה המנהיגותית של הציבור של ההנהגה היא שב ואל תעשה. אנחנו לא נעז להתערב, אנחנו, כאילו הפירמידה מתהפכת, ואנחנו במקום לנהל את תהליך התהפכות הפירמידה, רק מנסים לעצור. כשכל מה שאתה עושה זה וקטורים של כוחות, בסוף זה יישבר. הפירמידה הזאת, אם לא יהיה מישהו שינהל את התהליך, היא תישבר. במקום תהליך מסודר ו... אגב... מה, במקום הדימוי הפירמידה תישבר, מה יקרה? לא, אני לא יודע, אני מעלה פה שאלה, אני חושב שיהיה משבר נורא, אני מעלה פה שאלה, אני בפירוש מעלה פה שאלות, אני אעלה כל מיני תסריטים בזה, אני לא חושב שאני סוגל לתת תשובה לשאלה לאן זה ילך, אני רק בטוח שאף אחד לא מוביל את זה. כלומר, יש פה קוראים דברים ענקיים בעולם התורה, ואף אחד לא מוביל אותם, בעצם עולם התורה הוא עדר ללא רואה. אגב, גם במובנים אחרים, גם ההתמודדות עם המודרנה או האינטרנט, אין לה שום, זה הכל ברמה של... נעצור את זה, לא ננהל את זה, לא נקבע איך, הרי כולם משתמשים באינטרנט, לא נקבע איך משתמשים באינטרנט, לא ננסה לקבוע לסדר את זה. אנחנו רק נגיד לא, ומי שימרה את פינו, ימרה את פינו. עכשיו, בעיניי זה חוסר אחריות מהמון היבטים. זה חוסר אחריות למשל, בהיבט, לא רק בגלל שברור שהציבור החרדי כבר כל כך גדול, שהמדינה לא יכולה שכל כך הרבה גברים בו לא יעבדו, זה חוסר אחריות גם כי הציבור החרדי ילך ויתפוס מקום הולך וגדל בניהול המדינה וכרגע אין לו את הכוחות להשתלב בניהול המדינה. הוא יהיה חייב להצמיח אותם וכרגע הוא לא מצמיח. עכשיו, היחיד שניסה להתמודד היה הרב שטיינמן ומה עשו לו? רחמנא ליצלן. אני, בעיניי שטיינמן היה, הוא התגלה כנמר של נייר, כלומר, לנו כעיתונאים ומעצבי דעת קהל סיפרו שהוא יוביל מהפכה. זה היה אמיתי, אתה חושב שסיפרו? אצלו, מבחינתו. אבל מה זה משנה? משנה. אנחנו הולכים לדיון, סליחה שאני מגיע. אנחנו הולכים לדיון פרסונלי. הדיונים הפרסונליים מעט מאוד מעניינים אותנו. ומעניינים אותנו כשכותבים ביוגרפיה על הרב הזה ועל הרב הזה, בהחלט עניין של עצמו. אנחנו דנים פה על חברה. אבל למה? אנחנו דנים פה על תהליכים חברתיים. לא, אבל האנשים האלה עושים את התהליכים. אני חושב שמקרה... גם במחקר הזה, לא נכון. אבל למה? זה לא תהליכים, זה אנשים שעשו, זה החזוני שעשה דבר, זה הרב שך שעיצב בתקופתו, וזה הרב אלישיב שלו מעצב בתקופה הזאת, למה לא? זה אנשים, זה ממש, זה בדיוק הדיון שלנו על ההנהגה, ועל הכוח שלה. האנשים שפעלו בזמנו, לא של עצמם, אלא על רקע תהליכים חברתיים שהיו גדולים מהם, פי כמה גדולים מהם. הם פעלו, החזון איש שפעל על רקע מלחמת העולם השנייה, על רקע הקמת מדינת ישראל, על רקע תהליכים חברתיים וכלכליים אדירים שהוא לא שלף בהם בכלום. הוא נכנס ברגע מסוים והצליח לו כשלאחרים לא הצליח. אני ממש קטונתי, אבל אני חלוך לגמרי. הדומיננטיות של המנהיגים החרדיים בעיצוב הציבור החרדי ובאי העיצוב בשנים האחרונות. ההיסטוריה, תסלח לי מאוד, היא לבדוק תהליכים חברתיים על בסיס כוונותיו או אי כוונותיו של אדם זה או אחר הוא לא נכון. צריך לבדוק את ההיסטוריה על בסיס תמונה כוללת. טוב, בואו נראה. סליחה. זה אמצע הדרך. כן, רגע. לא, אחרי הייתה מחזור על כל מה שאמרתי, כסיכון. אז היחיד שניסה להתמודד עם המשבר היה הרב שטיינמן, והוא לא התמודד מהסוף. אתמול, שלשום זה לא היה, קבעו את הרב לסקוביץ, שהיה סמן קיצוני. עכשיו, הרב לפקוביץ' יש לו המון יורשים, הרב קניאבסקי ממשיך, הוא נוקט בעמדות דומות משלו ושלו, והרב אוירבך, שמואל אוירבך נוקט בעמדות דומות משלו, והרב שמואל אוירבך לדעתי כשיגיע למנהיגות יהיה הרבה יותר פעיל מהרבנים הנוכחיים. ולעומת זאת, לרב שטיינמן, אם יש יורש, אנחנו לא יודעים את זה. כלומר, כשיגיע המאה ה-20 של הרב שטיינמן בעצם יכול מאוד להיות שהציבור
שאותו הוא מנהיג או היה אמור להנהיג, יישאר בלי רואה. עכשיו, וזה מאוד משמעותי, כי המהפכה קורית מלמטה. דהיינו, יש מהפכה, יש חברה הולכת וגדלה של בעלי בתים. חרדים חדשים שאני רוצה, הם ציבור נרמס. הם ציבור שמתייחסים אליו כאילו חרדי סוג ב', בשידוכים, בבית הכנסת, בבתי הספר. והציבור הזה בסוף במידה רבה מתחיל להתנער. הוא מתחיל להצמיח פאי חדשה. בינתיים רק ברמה המקומית, אבל היא תהפוך לפאי ארצי. הוא יצמיח מוסדות חינוך, כי אנשים עם כסף לא יקנו שהילדים שלהם לא יקבלו מוסדות הטובים, אז הם יקימו לעצמם מוסדות טובים כי הם יכולים. ואז אומר, ואז עולה השאלה, אז מה יקרה? כי הרי בעצם מה שאנחנו רואים זה שלמטה, הציבור החרדי הולך ומתחלק. עכשיו, אם תהיה מנהיגות שתכיל את החלוקה הזאת, שתכיל את האנשים שעובדים, שמשתלבים בחברה, אז יכול להיות שלא יהיה קרע. אם תהיה מנהיגות כמו שיש היום, שכולה שמרנות ודחייה של הזר, של השונה, ודחייה של השינוי, אז אופציית הפילוג היא אופציה מאוד רלוונטית, ואני אמרתי מההתחלה, אני מציג שאלה, אין לי תשובה. אני רוצה להסב תשומת לב לעוד התפתחות שיכולה להיות, והיא שבעולם הפוליטי, יותר ויותר אנשים, בעצם חרדים, עושים מה שבא להם. זה בולט יותר בציבור הספרדי, שזה הרב אמסלם, ויואב ללו, ואריה דרי שמדבר על מפלגה, על מפלגה. אוקיי, אנחנו לא בטוחים שהוא יקים בסוף, אבל הוא מדבר על מפלגה עצמאית, וכבר חידוש גדול בתחום דעת התורה. וגם דיברנו על טוב, על מפלגה אשכנזית שאומרת, שהולכת בלי דעת תורה. אבל זו לא ההתפתחות היחידה שאפשרית. כי בסופו של דבר, אין שום סיבה שהחרדים לא ישתלבו במפלגות החילוניות. כרגע החרדים משולבים במפלגות החילוניות כקבלני קולות. למה בעצם? יגיע הרגע שבו קבלן הקולות יהפוך לחבר כנסת. זה יכול להיות שזה לא יהיה קבלן קולות, זה יכול להיות שזה יהיה קודם, שזה יהיה דרי או אמסלם, אבל כשיהיו חברי כנסת חרדים במפלגות החילוניות, אז מעמדה של דעת התורה יתערר עוד יותר. ואחרי אני רואה, הכל פה רועד וזה... קיצור הקפסימי. כן. אני עוד שחק. לא, אבישי, אבישי, תגיד לי להגיד. נו, רבותיי. אתה רוצה אחר כך? אתה רוצה קודם. לא, לא, רבותיי, רק רגע. אני אצטקן את דבריי במשפט, כן על מה נשאר. כן על מה. אני רוצה שנפנה לשמוע את דבריו של חתן השמחה, דוקטור בני בראון, מחבר המחקר. טוב, טוב לכולם. אני באמת שמח על ההזדמנות של השולחן העגול הזה, לא רק בגלל שבאמת אני נהנה מהמעמד, אלא בגלל שבאמת יש לי הזדמנות כאן לומר דברים שלא יכולתי לומר במסגרת מחקר אקדמי. מחקר אקדמי צריך להיות יותר צמוד לעובדות, להיות זהיר בערכות. פה אני ארשה לעצמי להיות באמת יותר שיפוטי וגם קצת יותר פרוע. הנקודה היא כזאת, בשני דברים אני רוצה להיות שונה מרוב הדוברים כאן. אחד בלימוד זכות על החברה החרדית, בזה אני אצטרף לדודי זילברשלג. בעניין השני, זה באופטימיות, שבזה אני אצטרף לקולות האופטימיים שהיו כאן. המיעוט. מה זה אופטימי? שהחרדים מחזיקו מעמד? כן, אז לטענתי, החרדים מחזיקו מעמד, יעברו את השינוי היטב, בלי זעזועים יותר מדי קשים. ולתפארת מדינת ישראל. אני חושב, באופן כללי אני חושב שהחברה החרדית היא באמת מרכיב, יש לנו בעיה איתו במישור כלכלי וכולנו מודעים לזה, אבל סך הכל קודם כל זה מרכיב באמת חיובי וחיוני לחברה הישראלית במכלולה. היא חיונית במפת העולם היהודי, כי העולם היהודי צריך אגף שמרני דתי, אגף אנטי-מודרני, היא חשובה בעולם התרבותי שלנו ככל אנטי-מודרני, וחשובה שתהיה אופוזיציה, חשוב שלא כולם ילכו בגל המודרני, שיהיה קול ביקורתי, שיהיה קול ביקורתי, שנדע לחשוב אחרת. שנדע שיש אלטרנטיבה, גם אם אנחנו דוחים אותה. ההגנה הזאת, כשלעצמה לפי דעתי, צריכה הגנה, אבל
מה עושה? אני חושב שאדם חושב הוא אדם שצריך לשמוע באמת גם את הקול הביקורתי נגד הרוח השלטת. שאלה מה היחסים בין שתי... אני חושב שבאמת מהבחינה הזאת החברה החרדית מותר להגיד את זה גם מועילה מבחינה דמוגרפית, החברה היחידה שיכולה להציל אותנו מבחינה דמוגרפית, אם אנחנו מדברים על מישור הארצי, יש לחברה החרדית די הרבה עקרונות, השאלה באמת עד כמה הנטל הכלכלי ועוד אלמנטים אחרים שהוצגו כאן יהפכו את הנכס הזה לדבר מאיים ובעייתי, וכאן באמת עמדתה של המנהיגות החרדית היא שאלה מאוד מכרעת. בדיונים שהיו פה עד עכשיו שמעתי שני קולות, שלדעתי הם סותרים, וכדאי להעמיד את הסתירה הזאת על השולחן, במיוחד אני לפני בעניין הזה פרופסור מנחם פרידמן, אבל גם לאחרים. מצד אחד אני שומע, אוי כמה טוב היה פעם שהעסקנים שלטו, מצד שני שומע, גוואלד, מה קורה היום שהעסקנים שולטים? זאת אומרת, מצד אחד, העובדה שגדולי התורה מנותבים על ידי העסקנים זה רע, מצד שני, פעם העסקנים היו במרכז המאה זה טוב. העסקנים זה טוב או העסקנים זה לא, אני יודע, אני בטוח ש... העסקנים אחרים, אני מצטער מאוד, זה הצגה לא נכונה. אני רוצה בכל אופן, אני אשמח... למה קריקטורה? אני שואל, אני רוצה לומר... את הסקנון שעושה את התהליכים הביזיוניים האלה שעושה אצל הרב אלישיב לרוזנרי? אז אני... כן, התשובה היא כן, כן, אני רוצה להשוות. התשובה לדידי, אם תשאלו אותי, כולנו בעצם ראינו את יס מיניסטר ויס פריים מיניסטר, ואנחנו יודעים שבאמת בעולם הדמוקרטי, הנאור, עסקנים קטנים, ברגים קטנים ואינטרסנטים, ובעלי אינטרסים של כוח וכסף וכל השאר, משפיעים על מי שנחשבים או לראשים הלגיטימיים, לראשים המוסמכים של החברה שניהלת. אני רוצה לענות גם על זה מיד. קודם כל, עצם השאלה הזאת, מי מנהיג את החברה, העובדה שהעסקנים בוחנים, וגם בעניין הזה אני עונה גם לך דובי, העובדה שהעסקנים הקטנים בוחשים בשטח, שלא תחשוב שסביב ראש הממשלה נידונות רק שאלות הרבה יותר גדולות, ושסביב שר האוצר כל האנשים כולם נקיי כפיים, ואין להם אינטרס ולא מפעילים דברים, ואתה יודע מה, שוב, גם יש סדרות טלוויזיה של עכשיו שמבחשות את העניין הזה, פולישוק ואחרים. אנחנו לא צריכים באמת לעשות מיתולוגיזציה של העולם הלא חרדי בהקשר הזה. ולכן באמת בעניין הזה נשאלת השאלה, לא כל כך מי שולט, אלא השאלה מה השליטה הזאת, לאן השליטה הזאת בעצם מובילה. וכאן אני חושב, נקודת ההבדל הגדולה היא השקיפות. ובאמת בעניין הזה אני רוצה להעיר. בעוד שבאמת גדולי התורה של תקופת החזון איש, הרב מבריסק, הרב שח גם עדיין לא חיו בעידן האינטרנט, וגם התקשורת הלא חרדית כמעט שלא התעניינה במגזר הזה, ולא היה מי שיעם את ההילה הכריזמטית שסביבם, היה אפשר בנקל יחסית לבנות את ההילה, כאילו באמת גדולי התורה הם המנהיגים. כשכולנו יודעים שגם אז היו עסקנים קטנים, והיו עסקנים קטנוניים, והיו אליטות משנה ששלטו בעניינים, ובסופו של דבר החברה החרדית מבחינתה, לפחות מבחינת ראיית העולם שלה, ודאי לא ניזוקה מזה, אולי ניזוקה באמת בביתים אחרים, אבל בסופו של דבר הצליחה ופרחה הרבה מעל המשוער ומעבר למה שניבאו לה. העסקנים הקטנים האלה בסופו של דבר, כן, כאן גם מישהו העיר על זה, היום הם באמת מחוברים לאי אלו נטיות יותר שמרניות, אגב, גם בעניין הזה הערתי בסוף המחקר, להערכתי, לא מן הנמנע, שכן מי שמכתיר את המנהיגות בדורות האחרונים זה העסקנים הפוליטיים הקצת יותר גבוהים והעיתונאים החרדים. ליתד נאמן יש ודאי משקל נכבד בהכתרתו של הרב אלישיב בסופו של דבר. הנקודה היא שוב, בהנחה שאני, להערכתי, האגף הזה, כן, של העסקנים היותר בכירים ויתד נאמן מעל כולם, ירצו להכתיר מישהו שהוא יותר שחניק, שהוא יותר טיפוס אידיאולוגי, שלכן במתחם מסוימת ישמר יותר צדדים שמרניים. הם ירצו. אבל שוב, כשאנחנו חיים בעידן האינטרנט, וכולם יודעים שיתד נאמן הוא ממליך המלכים, והעסקנים מסביב בוחשים, וגדולי תורה אמיתיים, כמו הרב חיים גרייניאמן, נדחקים הצידה בגלל העסקנות הזאת, אני חושב שהרבה יותר קשה להכתיר את ההכתרה הזאת, לבצע את המהלך הזה. הציבור כבר היום ציני לחלוטין, חלקים גדולים, יש תמיד את החלקים התמימים, אבל חלקים גדולים מאוד בציבור החרדי והולכים וגדלים, צינים כלפי העניין הזה, אומרים, כן, אנחנו יודעים שבעצם הגחזים, כמו שהם נקראים, הגי חזים, כן? על שם גי חזי, נערו של אלישע, הם אלה שולטים בעניינים, אבל מה? העסק מתפקד, העסק מתפקד, אז בסדר, מה אכפת לי אם זה גודל הזה או גודל ההוא, או בעצם העסקנים שסביבו גם את זה וגם את זה. הם לא שולטים, אתם כל כך מגזימים, אני מוכרח להגיב אחר כך, אני שתקתי, אבל זה נורא, אני ממש... ולכן... היתד נאמן לא ממליך והם לא שולטים, אתם... אני חושב שהרב אלישיב המליך את יתד נאמן, זה לא...
אתם נאמן, אתם נאמן... אבישי, אפשר יהיה זמן להגיב. אני אשמח. זה מזין לך. אבל זה לא... דוקטור בראון, אני... אלא פה פרופסור פרידמן נקודה לגבי, שהיא מאוד חשובה לגבי המחקר. כי המחקר הוא מאוד פרסונלי, לפי השלבים בהנהגה. והשאלה באמת, האם הגדול הדור, לזה אני אומר... פרופסור פרידמן, שזה יותר תהליכי. בדיוק לזה אני עומד להגיע. חלק, כשאני אומר שההילה נזדקת, ההילה היא חלק מהעוצמה החברתית בפועל בשטח של אותו גודל. ולכן בסופו של דבר, היום, אני חושב שבאופן קצת פרדוקסלי, מנהיג חזק זה מנהיגות חלשה. כי מנהיג חזק נוסח הרבשך או תואם הרבשך, שינסה לאכוף את ההנהגה החרדית על ציבור הרבה יותר מפוקח, הרבה יותר רציני, יש לו סיכויים הרבה יותר גדולים להיכשל ולגרות לכישלון הזה רבים אחרים. מנהיג מוחלש יחסית מהבחינה הזאת, הוא מנהיג שאותם אנשים שסובבים אותו, עם כל האינטרסים, עם כל השאר, בסופו של דבר מחוברים לרחשי לב השטח, לקוחות שגדולים וחזקים הם בשטח, ובסופו של דבר התהליכים, תהליכי ההתפתחות של החברה החדשית שכבר החלו, התגברו. פרופסור פרידמן אומר, ובעניין הזה באמת דבריו דברי טעם, הרבה דברים דבריו דברי טעם, אבל גם בעניין הזה, שיכול להיות שתהליכי השינוי וההתפתחות של החברה החרדית, הם קצת יותר איטיים מכפי שהחברה הישראלית יכולה להרשות לעצמה. וזה בהחלט דבר שככל שחרדים ילמדו, ואפילו אם ידביקו את הפערים תוך דור שלם, הדור הזה כבר יהיה דור שבו החברה החרדית, אני מצטט אותך כמעט מילה במילה, החברה החרדית תהיה כמעט רוב, ואז בעצם נהיה עם כוחות לא מיומנים. באמת בעניין הזה הבעיה, אכן בעיה, אבל בהנחה שהדינמיקה היא דינמיקה חיובית, גם משבר של דור אחד, מדינה חזקה יחסית כמו שישראל, גם כלכלית, יכולה לספוג משברון או תקופת מעבר לא נוחה של דור המדבר. ולאחריו, עם המגמה בגדול, הגרף הוא חיובי, נצא מזה בסופו של דבר מחוזקים יותר וכאן האופטימיות. להערכתי באמת, בעניין הזה, מנהיג חרדי או מנהיג ליטאי בדור הבא שינסה להיות חזק מדי, זה יתקיים בו הכלל שמי שמנסה להטיח את ראשו בקיר, בדרך כלל לא הקיר הוא זה שנשבר. ומי שביחסית ישמור על, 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 פרופורצ, על, על פרופיל נמוך וישחרר את החלק תמה שימשוך אותו, בסופו של דבר יאפשר התהליכים להתקיים וכולנו נצא ניסיון. בני, אני רוצה לחלוק על הכל, תסלח לי ממש על הכל מהתחלה, אני גם מדבר על שחר אילן. סדר, סדר, אני אסדר. נתחיל מצד שמאל. רגע, רגע, אני רוצה לענות לשאלה. לא, ביקשתי רשות קודם. פרופסור שטרן, ואחר כך ניתן עוד... בסדר. אני מציע שנעשה כללים סבירים לדיון, ולא כל דעלים גבר. תראו, אני לא סוציולוג של החברה החרדית, רחוק מכך, ולכן אני נמצא כדג מחוץ למים. אבל כבר אברהם מצנע לימד אותנו שחוסר ניסיון זה יתרון אדיר. אז אני רוצה ללכת בעקבותיו של אותו גדול דור. אני רוצה להגדיר את עצמי ברשותכם כחרדופיל. אוהב חרדים. אני אוהב חרדים מהנפש, לא מהרציו. מהרציו יש לי הרבה בעיות, תכף אני אגיע אליהם. בתוך חרדופיל אני מוטרד ממה שקרה פה סביב השולחן. משום שלא היה פה כמעט, אני אומר כמעט רק משום שאני נחמד, לא הייתה פה הדעה הבסיסית, החרדית, הפשוטה, התמימה, הלא ביקורתית, המסבירה מה זה מנהיגות חרדית עבור חרדי, תסלחו לי על הביטוי העדין, מלב המאפליה. עכשיו זה לא שלא ניסינו, ניסינו, לא הצלחנו. חלק מזה שלא הצלחנו זה כמובן חלק מהבעיה הבסיסית בכל העניין. אז העמדה הזאת לא יוצגה ואני ודאי לא יכול לייצג אותה. קטונתי, אינני מבין את העניין הזה. אני רק רוצה שזה יהיה הגון. אנחנו עוסקים פה בתופעה סוציולוגית של 9% פחות או יותר מהאוכלוסייה, וכמעט הייצוג הפנימי שלהם, של האנשים ללא ספקות עם תמימות, לא קיים פה. השאלה מה זה חרדי? בדיוק, יפה. אני רוצה לומר שני דברים. הכותרת היא מנהיגות חרדית. אני רוצה להגיד משהו על המילה חרדי, וקצת יותר ממשהו על המילה מנהיגות. וכדרכו של הפאנל הזה, אספר סיפור. מה לעשות? שניים אפילו, באותו מחיר. סיפור ראשון, אנחנו כאן במכון הזה ישבנו מספר שנים ברצינות ככל שיכולנו, וניסינו להציע חוקה לישראל. סיפור ידוע, ישבנו כ-5 שנים, שרטנו אחד את השני, כאבנו כאבים, הצטערנו צערים, פרסנו חזונות, והגענו להצעה. טובה, רעה, זה לא עניין. עבדכם הנאמן הלך אל הרב עובדיה יוסף,
באופן אישי, לטנדו, פעמיים, אחד על אחד, לא היו אחרים בחדר. ועל השולחן, השאלות הגדולות. וקיבלתי את התשובה שאתם יודעים שקיבלתי. תלך אל אחינו האשכנזים. אני לא אמשיך את השיחה כי אני מכבד מדי את, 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 את המנהיגות של הרב עובדיה, ואני לא רוצה להגיד מה זה אומר אחינו האשכנזים לפי שיטתו. אבל לא היה מענה, לא הייתה כתובת לשיחה הזאת. אז אפשר להגיד, תשמע ידידיה, זה פוליטיקה, אתה לא מבין, הוא חכם מספיק כדי לא להכניס את ראשו בדבר שאין לו סיכוי, דברים מסוג הזה. אני רוצה לספר סיפור שני. כואב עוד יותר. לפני כמה שנים ניסיתי, אם מותר לי לומר באופן אישי, לקדם פסיקה הלכתית בנושא של קביעת רגע המוות על מנת לאפשר השתלת איברים. נושא שבעתיו מתים מדי שנה בישראל כ-100 אנשים, אנשים שבוודאות ניתן היה להציל את חייהם, אילו היה פה נפוץ העניין של תרומת איברים, שכמובן תלוי בקביעת רגע המוות על פי ההלכה. הנושא הזה הוא עובדה. 100 אנשים מתים מדי שנה בגלל היעדר פסיקה. מה עשיתי? לקחתי שניים פוסקים מאוד בולטים, אל בית החולים איכילוב, למחלקת השתלת איברים, אל ראש המחלקה שהיה מוכן לפתוח את הדלתות ולהציג את המכשיר המיוחד, שאז היה רק אחד בארץ, אני מבין שהיום יש יותר מאחד, שהוא מכשיר שאחריו אין ספק שאדם מת. רק שהוא לא נקבע על פי מוות לבבי, אלא על פי מוות מוחי. ואין בכל הספרות המתועדת אף מקרה שהמכשיר הזה שגה ואיזה מעשה ניסים בחייה מחדש את האיש שהוכרז כמת על פי המכשיר. הרבנים ישבו ושמעו ושאלו וחכו, רצו לקרוא מאמרים שהיו, תרגמנו להם מאנגלית לעברית, לא ליידיש, לעברית, את המאמרים המדעיים בחלקים הרלוונטיים. והרבנים אמרו לי, אני לא עובדות שמיעה, אני אספר מה שחוויתי, אמרו לי, אכן נגלה הדבר. נתתי לזה זמן להתעכל, ואז ביקשתי פסק הלכה. מרבנים שאנחנו מכירים את שמותיהם, והתשובות שקיבלתי הם ההפך ממנהיגות. אחת מהתשובות הייתה, כפי שכבר שמענו היום, ואני אומר את זה בצער רב, אני לא יכול משום שזה נגד הקונסנזוס. אמרתי, אבל זה שופך, כבוד הרב, זה שופך דמים בידיים? כך אמרתי, מה יש לי להפסיד? אני מאמין שאני עושה נכון. ואמר לי אותו רב מאוד מכובד שמוכר כאן לכולם, ולא אגיד את שמו, אמר לי, אבל אני עדיין זקוק לשידוחים. מה ששמענו מקודם. ואני שואל, אם זה מנהיגות? אני שואל, מה זה מנהיגות? אני שואל, מה זה חברה? זה מה שאני שואל. אתה שואל מה זה מנהיגות, אני אומר זה לא מעניין. אוקיי. השאלה, מהי החברה שתומכת בסוג כזה של מנהיגות, עושה אותם אלוהים? פרופסור פרידמן, בוא תן לי להגיד בשלווה ככל האפשר את עמדתי. כשאנחנו מדברים על מנהיגות, צריכים להבדיל בין שני סוגים של דברים, של תופעות. יש אנשים שהולכים אחריהם, זה סוג אחד של מנהיגות, ובמובן הזה ברור שאנשים שנשאו הספר של בני הם מנהיגים. אני לא מכיר אף אחד בחברה הישראלית שיש לו כל כך הרבה followers, כמו אנשים מהסוג הזה, הרב אלישיב ודומיו. אין תופעה כזאת בישראל. אין אף אחד אחר שיכול להוביל כל כך רבים, כולל כוכב רוק, או שחקן כדורגל. אז במובן הזה המנהיגות קיימת. במובן המהותי, תגידו לי אתם, יגידו לי רבותיי, האם החברה החרדית, מנהיגותה, הצמיחה תשובות לשאלות הגדולות של החברה הישראלית. לשאלות הגדולות, המרכזיות. נתתי דוגמאות, אחת מתחום הפוליטי-חברתי, והשנייה מתחום של חיי אדם. והתשובה האמיתית המאוד מצערת, שבמובן הזה אין מנהיגות. לא צריך דמוקרטיזציה, לא קיימת מנהיגות. היו תשובות לשאלות שלך, היו תשובות של הרבי יושב, הוא היה נגד, זה החלקה של הדברים. טוב, אבל עכשיו תוריד. זה לא בגלל השידוחים של הבנים, זה ציור כזה. מה הרבנים הספרדים? אם מישהו לא מאמין לסיפור שלי, זה זכותו, אבל אני מספר את הסיפור שאני במוזני שמעתי. לא, אבל זה הרב אליושב הגיע אליו השאלה הזאת, אני יודע שזה הגיע אליו. אני רק מספר את מה שאמרו לי, אני הרי לא... כי מי הם? באמת, בשעה כשאלה כזאת, פוסק הרב אליושב ולא אותם רבנים שאתה ציינת. נכון. באשר לשאלה... הוא מנהיג, ועוד איך הוא מנהיג, אבל טוב, אני לא יכול לדבר, ניתן לו לגמור. מה זה משנה? זה הכל, מה זה משנה? זה חלק מהבעיה וחלק מהפתרון, אבל ניתן לו לגמור. זה קודם כל חלק של הבעיה. לא נכון. תארו לכם שהייתם מכבדים אחד את השני תמיד, לא רק לפעמים.
זה בסדר, אל תהיה כל כך סטרילי. אני שמח שאתה נותן לי רשות, אבל בכל זאת. בסדר. אני אתן לך את המילה האחרונה, אבל פה. ככה אצל החרדים, נו. אבל אנחנו פה. חברים יקרים, אז אני קודם כל מערער על השאלה אם יש לנו מנהיגות אמיתית בקבוצה החרדית, במובן העמוק של המילה, ואני מאוד מסופק. ואני רוצה אבל לפנות לשאלה המרכזית, ומשוחחת קצת עם מה שפרופסור פרידמן רמז עליו, מהו הצורך הנפשי במנהיגות במובן הראשון? מנהיגות במובן השני לא קיים, לא קיימת. מהו הצורך הנפשי? לא מדבר על אמונת חכמים במובן של התמימות הדתית, שהם דברים אחרים. אני לא יודע להגיד על זה נאום, אבל לא מתיימר. אבל אם מדברים פה באיזשהו שיח סוציולוגי, שיש לו רצון להיות רציונלי, על מה זה עונה? על איזה צורך, למה באמת לאותם רבנים יש כל כך הרבה מונהגים? אינני יודע מה התשובה, אני רק רוצה לזרוק רעיון, שאולי הוא נכון, אני לא חוקר בתחום. אני חושב שככל שקיים פער גדול יותר בין החיים כפי שרואים אותם לבין האידיאולוגיה שמאמינים בה, ככל שהפער הזה רחב יותר, כך גם יש צורך במגשר בין החיים לבין האידיאולוגיה. והמגשר הזה, יכול להיות שקלעתי לדעת אחרים, אני לא תלמיד חכם. וככל שהדבר הזה קיים, אני חושב שזה מה שאני רואה סביבי. איך זה מתקשר לעידן האינטרנט? מתקשר ועוד איך. עידן האינטרנט, המהות הגדולה שלו זה הדמוקרטיזציה של ידע. זה היכולת של אנשים להגיע בכוחות עצמם לידע. והחברים שלך בפייסבוק, והחברים של כולנו, שום דבר לא יעצור את המחיל הזה מלהגיע אל ידע. וברגע שידע יהיה דמוקרטי יותר, כך גם הצורך במנהיגות מהסוג הזה, אני חושב, יפחת. משום שאנשים יוכלו לגבש בעצמם עמדות, לא יזקקו למתווכים לגבי העמדות. מה יכול למנוע את כל זה? את הדבר האופטימי בעיניי? התשובה היא כפייה. כפייה. כפייה לציבור החרדי מכל סוג שהוא, הוא המרכיב האסוני ביותר ליכולת שלהם להתפתח לחברה שבעיניי היא חברה ראויה. אם המשפט יתערב, אם שנאת החרדים תתבסס כאן. אני שמעתי בכנס קיסריה, ואני מצטט בלי בושה את היועץ הכלכלי של ראש הממשלה, פרופסור עומר מואב, אומר, החרדים זה צונאמי מאיים. נכון, הוא כבר לא, שהיה, נכון. אמר במילים הללו... של שר האוצר. של שר האוצר, אוקיי. לא משנה, אמר, חרדים זה צונאמי. אני אומר לכם שככל שעמדות, ככל שעמדות מהסוג הזה תהיינה שכיחות יותר, כך גם היכולת של החברה החרדית להצטרף איזשהו זרם, שאני מקווה שהוא לא יאבד את הזהות. אני בעד שמירת הזהות החרדית, ככה אמרתי, אני חרדופיל, אני מתכוון לזה. אבל העניין הוא לא לכפות, והסכנה הגדולה ביותר לתהליכים החיוביים בעיקרון הללו זה בית המשפט העליון במדינת ישראל. על שולחנו נמצאים עכשיו כמה וכמה קייסים גדולים, משמעותיים. אם הוא ייקח לידיו את המושכות ויכריע בהם בכיוון שיכפה על החרדים דברים שהם אינם בוחרים בצורה טבעית בהם, לאט לאט בקצב שלהם, אני לא מודאג מהקצב באופן אישי, זה יגרום ליצירת המנהיגות הבאה, והיא תהיה קיצונית. ואני רק רוצה לצרף עוד שנייה מנחם, עוד רגע, היא הייתה ממש מצוין עד הרגע הזה, עוד התעקות קטנה אחת, כי אני הולך גם להסכים איתך. אני רואה, אתה מצליח איכשהו. אבל רבותיי, אני מסכים, אני מסכים, מילה אחרונה. בסדר? אתה אסטוירי, הוא לא יכול להסכים. אני יודע. מה שגידו על בית המשפט העליון, כן? מילה אחרונה. כמו מה שאני ממש לא אוהב שאומרים על הרב שך. כן, כל אחד בעד הסטיילה שלו. פרופסור פרידמן הוא אכן חרדי גם כן. מילה אחרונה, אני רוצה לומר, וכאן אני כן מסכים, שלאחר תום עידן המנהיגות החרדית, אביד דעתויה, לאחר תום עידן המנהיגות החרדית, שבוא תבוא, גם אם תתמהמה. זה תום החרדיות, זה מגדיר חרדיות. אני לא, אינני יודע. אז אני אגיד, אתה מושך אותי, אז אני אגיד עוד מילה, בעיניי חרדיות זה לא זה. בעיניי חרדיות, על זה אפשר להתווכח, אני אומר מה שנראה לי, חרדיות מתאפיינת בכך שהיא בצורה אידיאולוגית לא נותנת ערך פנימי לערכים חוץ דתיים. כך אני הייתי רוצה להגדיר חרדיות. גם במובן הזה החרדיות בסכנה. גם במובן שאני אמרתי. אני לא בטוח שהמנהיגות היא התופעה הסוציולוגית הבולקת עכשיו, אני לא בטוח שזו ההגדרה הפנימית שלו.
נושא הבחנה. אני רוצה רק לומר שלאחר תום עידן המנהיגות, אני חושש מעידן הפלנגות. עידן הפלנגות. לא תהיה כתובת. והיעדר כתובת יכול להצמיח גם, וזה אופרטה, אופרה חדשה לגמרי, גם תנועות לאומניות חרדיות, שזו סכנה מסוג חדש לגמרי. עד כאן. קשה לי כמובן, אין לי זמן מספיק לפתח את תפיסתי הכוללת. לכן צריכים לחיות במנהיגות החרדית עד 100 פלוס. אם תברך אותי, ושיהיה לי הרבה כוחות, אז אולי זה יתקשה. אבל אומר דבר מאוד פשוט. אני חרד מהיום, חרד ממש, מהיום שבו בית המשפט העליון יפסוק בדברים כאלה. כבר כיום מעמדו של בית המשפט העליון בעייתי מאוד בחלקים יותר ויותר גדולים. מי שחרד למעמדו של בית המשפט העליון, אסור לו לצפות שהם יכריעו בדברים האלה. מי שצריך להחליט... רק לא הבנת את דבריי, חוץ מזה הכל בסדר. אוקיי, מי שצריך להחליט, אוקיי, אם ככה, אז אני לא, אולי לא הבנתי, באמת. אני מתנצל, בדיוק זו דעתי, לא רק בגלל בית המשפט העליון, לא רק בגלל בית המשפט העליון, גם בגלל החברה אחרת. מי שצריך להחליט פה, ואני אומר את זה עכשיו פה גלוי, זה מפלגת השלטון. אם מפלגת השלטון לא רוצה להחליט, אין לנו תקווה. זוהי הטרגדיה הגדולה של החברה הישראלית, שמפלגת השלטון, לא, מפלגת השלטון צריכה לעשות כמה תהליכים מאוד פשוטים, ואני לא רוצה עכשיו להיכנס גם בתהליכים כלכליים. לא, היא לא צריכה לכפות שינוי, היא צריכה פשוט להפסיק לתמוך בדבר הזה. זה כל הסיפור. ועכשיו אומר רק דבר אחד, אני רוצה לומר ש... התפיסה שהגדולים, או שמועצת גדולי התורה, או שהיום לא קיימת, שהתפוררה לחלוטין, שכל התפיסה הזאת התפוררה לחלוטין, לא דיברת על הדבר הזה, על יכולת להפעיל מועצה, כל הדברים האלה כמובן נעדרו כאן, אבל התפיסה של מועצת גדולי התורה לא, היא תמיד הולכת לקו הקיצוני, היא פשוט לא נכונה היסטורית. הגורם הראשון שאפשר לחרדים להשתלב במדינה ובכנסת ולהצביע בבחירות היה מועצת גדולי התורה. אלמלא מועצת גדולי התורה היה היום העולם החרדי כמו נטורי קרתא. העניין הוא אז שאיצ'מאי לוין, שהמנהיגות שאתה מזלזל בה כל הזמן, שאתה חושב שזה אנחנו עושים איזו אידיאליזציה שלה, שאדם כמו יצחק מאיר לוין, ואני לא יודע מי העסקנים שעומדים שם, שמלחשים שם באוזניים, אבל אדם כמו יצחק מאיר לוין, ואנשים אחרים בדמותו, כמו בנימין מינץ, כמו אחרים, ואני לא רוצה עכשיו לנהוג כרוכל ולהזכיר כל אחד, אנשים האלה נתנו להם להבין, שללא, ואני קורא לך מכתב, שום, אם אנחנו לא נעשה, אנחנו לא נתקיים בכלל. אם לא נבין שמה שאנחנו עושים עכשיו, להצטרף, להשתתף בבחירות, להצטרף למועצת המדינה, לעשות את כל הדברים האלה, אנחנו נחדל מלהתקיים. וזה המסורת הפולנית שלהם, בפולין כבר. אולי. אני לא חושב, דרך אגב, אני לא חושב שהמסורת הליטאית היא כל כך נוקשה כפי שאתם רוצים לתאר אותה. היא התפתחה, היא פשוט הייתה, נכנסה לאיזה חלל ריק. אני שוב, הרי אסור לי לומר פה שיש רקע חברתי, אסור לי לומר פה שהדברים האלה יש להם בסיס חברתי, שאיזשהו דבר. יש... תהליך חברתי-כלכלי שקרה בשנות ה-50 ובעיקר בשנות ה-60. וזו, אני מצטער עוד פעם לחזור 100 פעמים, התפתחה חברת לומדים. וחברת הלומדים, כאשר אין חברה אחרת, השתלטה על החברה החרדית. והיא מה שעשתה לבנימין מינץ, ובסופו של דבר היא עשתה גם לאגודת ישראל את אותו דבר. הרב שך הוא מוטציה של חברת הלומדים. הרב שך לא היה כלום לפני כן.
הוא מוטציה של חברת הלומדים. הוא עלה בזכות היותו ראש ישיבה, בזכות היותו מנהיג של התלמידים. והדבר החשוב הזה, החזון איש מעולם לא שלט כל כך בתהליכים החברתיים ובתהליכים הפוליטיים של המערכת החרדית. העובדה שהוא, איך אומרים, הפך להיות זה בעיקר לאחר מכן, פוסט פקטום. בצורה, אני חייב את העמדה שלך, הרב שך ברא את חברת הלומדים, חברת הלומדים ברא את הרב שך, אתה יודע מה, את העניין הזה של הבני תורה כאיזה אליטה, סליחה שנייה, אני רוצה משהו, תראו, אני במידה מסוימת גדלתי בבית שהוא בשר מבשרה של צעירי אגודת ישראל. צעירי אגודת ישראל זה דגל התורה. זה אני רוצה להגיד משהו מאוד מעניין, משהו מאוד מעניין בעניין הזה. רק שתבינו, צעירי אגודת ישראל, קבוצת המתגייסים מקרב צעירי אגודת ישראל ב-48, דגלני באותה שנה הופיע תחת הכותרת, דגלני למתגייס. יפה מאוד, יש לי עוד עותק שלם כרך בביתי. השתתפו, ישבו במשלטים בנגב. אבי ואחיו היו ממייסדי המושב קוממיות שנולד על המשלט שם. האנשים האלה היו מעורבים בישראליות. אבל מה? הם שרו למרותם של הרב מבריסק ושל החזון איש. היה גם נחל. היה נחל חרדי שהוא קם ביוזמת הרבי מויז'ניץ. לא, אבל יש פה תהליך שהוא מאוד מאוד חיוני לשים אותו כאן על השולחן. הדחיקה של החברה החרדית בשנות ה-50, מלחמות הדת בישראל, דחקו את החברה החרדית, את הלב, ליבה של החברה החרדית, את המרחב הגדול של החברה החרדית, לזרועות הגורמים היותר קיצוניים. ואז תלמידי החזון איש בבני ברק, שהיו מאוד מאוד משמעותיים מבחינת בניית עולם התורה, החזון איש ניקס, מה שנקראים היום חזון איש ניקס, קיבלו שליטה. בבחירות הפנימיות באגודת ישראל, זה הפך להיות סיעת ציוד והגשמה, המרכיב החסידי נפלט החוצה, נשארו רק הליטאים. זה הגרעין הקשה שממנו צמחה הדוגמטיות של יהדות התורה, את החלק שבתוך דגל התורה. אבל יחד עם זאת, עוד נקודה שמאוד מאוד חשוב להדגיש אותה. תלכו אל אותם מנהיגים, שאני רואה בעוז איך שהוא מגן על יעקב רוזניים, ואני הולך כמה דורות קדימה. במוסד הזה, אנשים מתוך דגל התורה, הייתה להם אוזן קשבת, הרב רביץ המנוח, לטעמי, היה יותר ישראלי מ-70% מחברי הכנסת של הליכוד. והרבה יותר לאומי ורבי ראייה כוללת את החברה הישראלית. מנסים כל הזמן... אבישי, זה לא... לא, אני אומר, זה... זה לא, יש פה, אבישי, יש פה אי-הבנה מוחלטת, אי-הבנה מוחלטת, אני מוכרח למחות, זה מחאה לגמרי, אני שתקתי עד עכשיו בקושי. יש פה, לדעתי, יש פה אי-הבנה מוחלטת איך מתעצב גדול בישראל. פרופסור פרידמן, מדברים כאילו שזה איזה קוניונקטורה של מפלגת העבודה, הולכים עם קרטונים ומביאים איזה, זה שרורייה שמדברים פה, אני מדבר על ממש אני מוחה על העניין, אני אסביר מה מדובר. גדול בישראל לא נבחר בפריימריז, גדול בישראל נבחר מפאת גדולתו, נקודה. יש איזושהי אינטואיציה לעם ישראל, איך בוחרים גדול, רגע שחר, איך פונים, תסלח לי, בוא רגע אחד. אני יודע תשובה לשאלה שלך, למה רב שטיינמן לא הצליח? שחר, תן לי לגמור, אתה אומר דברים לא נכונים מתחילה ועד הסוף. רגע, זה לא עניין שהולך. רגע אחד, הוא לא הצליח הרב שטיינמן משום שהרב אלישיב גדול ממנו בכמה מספרים. עכשיו תבין את העניין הזה, תתחיל להבין ולהפנים את זה, וגם אתה פרופסור, אתם מדברים על רוזנה והכל, זה שטויות והבנים הכל. אין הבנה מינימלית של איך תהליכים מתרחשים בעולם החרדי. אין הבנה מינימלית כאינטלקטואלים, אני מצטער. בעולם החרדי, רגע אחד. רגע, בוא, בלי קריאת ביניים, באמת. מה אתה מדבר? זה, בוא, אני נמצא לידו. יום ולילה, שחר. הוא היה הגדול. הוא היה הגדול בהנהגה, הוא היה הגדול ב... רגע, אתה לא נותן לדבר. אז בוא אני אסביר לך את התהליכים. הרב אלישיב ישב 50 שנה באוהל שר, אף אחד לא הכיר אותו והוא נהיה גדול לדור. אתה יודע למה? בגלל האינטואיציה של עם ישראל. עם ישראל לא בוחר כמו פרופסור פרידמן עם טבלאות ועם מה שהיה עם רוזנאיים וכל השטויות האלה. אני לא נותן לי לדבר. יש פה אווירת נחיים לא נכונה, פסימית. רגע, גם לי יש ביקורת, אבל לומר את האמת. רגע, בואי נשאר.
איזה שטויות אלה, תסלח לי, פרופסור שטרן מדבר על שני רבנים שהיו איתו, מי הם הרבנים שהחליטו שלוש חיים ובאמת, אם לא הרב אלישיב, מי? מי הוא? כל רב, כן, בשאלות כאלה כל רב, נכון, אבל תן לי לגמור, אני עוד לא התחלתי אפילו. מה אותו פרופסור פרידמן, הוא לא מדבר על העניין כל הערב? מה פה, ככה בוחרים, ככה מדברים? זאת תרמיד, אני שותק פשוט, אבל לפחות כמחאה. אני אומר, עם ישראל בוחרת גדוליו באינטואיציה בלתי רגילה. עכשיו, מה קורה? רגע, לא, את לא רלוונטית. עם ישראל רלוונטי ראתי מחוץ לגדר. יגדירו אותך אוכלת ישראל. אני רק אומר לך, רגע אחת. אין שום בעיות מרכזיות, אין שום בעיות. עם ישראל מתלקט סביב הגדול של הדור מתוך אינטואיציה מופלאה במשך 2,000 שנה, והוא מתאר לי גרפים כאילו שיש פה, ודודי מספר סיפורים על דגלנו. רגע אחד. האינטואיציה הזאת היא אינטואיציה, איפה ידידיה? הוא בורח תמיד שאני מדבר ואחרי זה שואל למה אני רוצה לדבר. האינטואיציה הזו היא אינטואיציה בריאה, הבריאה ביותר, משום שאין פה, אין פה שטיפת מוח של תקשורת ואינטרנטים וכל מיני, יש פה אמת צרופה. בבחירה של הגדול בישראל, יש פה אמת של עם חסון בריא שבוחר בדרך הכי נכונה בעולם את מנהיגותו. רק רגע אחת. עכשיו, מה שקורה הוא שהמנהיג, מטבע הדברים, ודאי, מי שנבחר, מעצב לפי אופן מנהיגותו את הנהגת הדור. עכשיו, מה קורה? זה לא תמיד תהליך שקורה ברגע אחד. יש פה תהליכים אבולוציוניים מסוימים. מה הביקורת שלי? ודאי שהרב אלישיב הוא שצריך להכריע בכל השאלות, עם כל הכבוד לידי אשטרן, אני לא יודע בכלל מה הוא מתערב בדברים האלה. הוא צריך ללכת אליי, שאני אפנה אל מי ששם מטפל אצל הרב אלישיב האישה, ולשאול אותו. כל הוועדות וחוקה והדברים האלה, זה דעת תורה פה? איפה הוא נמצא פה ידידי? אני לא מבין, למה הוא בורח כשאני מדבר אליו? אני רק אומר דבר אחד, מה הביקורת שלי? אין לי ביקורת, אני רק רוצה לומר דבר אחד. ויכול להיות שהרב אלישיב מסכים מזה, יכול להיות או לא, אני לא דיברתי איתו על העניין הזה. אבל יש פה בעיה של מה תעשה מנהיגות חרדית עם כוח פוליטי גדול, איך, מה יקרה בינה לבין העולם החילוני. כל מה שאני רוצה לבקר, הביקורת היחידה והעיקרית שלי בעניין הזה, שאני חושב שמנהיגות דתית, חלקה, זאת אומרת, העסקנים, כמו שאמרו, ואני לא מסכים שהעסקנים מנהלים את הרבנים. זה חוסר הבנה וכמעט כפירה. מוחלט, פרופסור פרידמן, אתה חושב שהעסקנים שסביב הרב אלישיב, הוא לא מבין מה שהוא מדבר? לא במובן הזה, אני מדבר על הדברים הגדולים, אני מדבר על השאלה של בריכה לילדים. אני אעשה לך עוד 10 סיפורים אלפים אם יהיה לי זמן. זאת חוסר הבנה מוחלטת של תהליכי קבלת החלטות בעולם החרדי. הרב אלישיב לא מבין מה זה לגייס בחורי ישיבות לצבא, הוא צריך איזה עסקן שיסובב לו את הראש? איפה אתה חי? איפה אתה חי? איך אתה מדבר? עוד לא גמרתי בכלל. לכן צריך להפריד בין הדת והמדינה, זה הכל. צריך, מה? לא, אני לא אומר שזה עמדה של רבי, אני לא מדבר בכלל, הוא לא זקוק לדוברים כמון. הדת תורה, ואתה הכנסת עוד מושג יותר ואפילו מיסטי ממנו, וזה אינטואיציה של העם. נכון. זה מושג, אתה באמת חושב כזה? הלא, מה זה העם? בדרך אגב, יש פה בעיה, יש פה סתירה. קודם כל יש בעיה אחת שאתה צריך להבין, שבמצב הנוכחי, מדינת ישראל לא יכולה לחיות עם סוג הנהגה כזאת, עם סוג החלטות כאלה. אלא אם כן, מה, עם מי? לא, אני לא יודע, לא, אני לא יודע. עם יוסי שריד, עם מי כן יכולה לחיות? אני אגיד לך. נו, נשמע. יש פה בעיה שעם ישראל, ואני אומר את זה, אני פחות או יותר בתוך עמי אנוכי יושב, לא בדיוק בחרדי, אבל תחשוב טוב, גם בבעיות הצבא, גם בבעיות הכלכלה, וגם בבעיות האחרות, שזה בעצם היחס האישי של העולם החרדי, בוודאי לציונות הדתית, שזה דבר לא יקרה. אין ציונות דתית היום, אין, היא נעלמה. אני ציוני דתית. אתה כפרט, אבל לא כאידיאולוג, אתה לא אידיאולוגיה, איפה היא קיימת? הרב דוב ליאור לפני יומיים, כל השכל הפועל של... דוב, תן לי לשמוע. אף אחד לא מחזיק כלום, לא בעלי התשובה ולא השלטון. היה בצבא, והלך להתפלל כל שבת
בבניין חרדי על יד הכותל. והפעם היחידה שנתנו לתליה זה היה בתוכחה. נו, אז איפה הציונות, איפה האידיאולוגיה של הציונות הדתית? מי ידע התורה של הציונות הדתית? תגיד לי אתה מי, מי? יותר אחים למניין. זה מה שקורה. אין להם אידיאולוגיה. אין להם אידיאולוגיה, היא מתה. הציונות הדתית מתה. מה צריך לדעת? לא קיימת כאידיאולוגיה, היא קיימת כפרטים. אין, אין. מי האידיאולוגיה? מי? אתה האידיאולוגיה ופרופסור חידבל הוא גם וגם בני. והוא שידיד נפש של החרדים. הוא האידיאולוג. כשבן אדם אחד הולך לצבא זה אידיאולוגיה, כשלא רוצים לעשות בשביל אף לא זה אידיאולוגיה. זה לא אידיאולוגיה, זה אנטי, אין אידיאולוגיה ציונית דתית כי אין לה דעת תורה, זה בדיוק הסיפור. אין לה אינטואיציה ואין לה דעת תורה. מי מנהיג אותה? מי מנהיג אותה? תגיד לי אתה, תן לי שם. אם הכל נובע עכשיו מתיאות משפטיות, רבותיי, פרופסור רובן, אם לא יהיה פה למה לפר? מה אתה רוצה שאלה? זה לא קורה למי עכשיו על הדברים הרציניים, אבל לא לסדר. אבל עוד דבר אחד מאוד מאוד קשור שאני חושב להפתיד לבוא ולומר. תראה, אני לא יודע אם אתה בא ואומר שהיו שני רבנים, היו שני רבנים שהם לא היו צריכים לענות או יותר רבנים. הדבר הוא כזה, האם תיתכן בעולם החרדי, בעולם הציוני דתי, פלורליזם מסוים מוגבל הדעות? זאת השאלה. השאלה היא, אני לא צריך שאתה במילה מסוימת תגיד שהגיורים שעושה הרב שלי הם גיורים שלי. לא, אז הוא ענה לך. לא. בעניינים האלה רק הרב אליעזר. לא, אבל אני אגיד לך. מי יקבע בזה? מי? אז בוודאי, אתה יכול, אתה יודע. אורי אורבך יקבע בשאלות האלה. מי יקבע? למה לא? זה בדיוק כמו ש... למה לא? משמעו, כמו שרביץ קבע וכמו שאחרים. רביץ לא קבע כלום. תוציאו את זה. הוא קבע בשאלה כמה יהיו בהסעה לחדר הזה וכמה דירות יקבלו. בסדר, אתה אומר, אתה יודע מה? מה, אתה מתאמן? לא, אני לא מתאמן. הוא קבע משהו רציני. תשמע, תשמע, דוב, את המשפט הזה. תגמור רק את המשפט הזה, אני חושב שהמשפט הזה הוא חשוב. אנחנו מדברים עכשיו, גם את זה אנחנו מדברים, ופה, בגלל בעיות פוליטיות, או כמו שאמר מנחם, כן, בגלל בעיות של אינטרסים של, של המפלגות החילוניות, נהרסה הרבנות הראשית. והרבנות, ובחרתם רב שהיה צריך... איזה רבנות? רבותיי, זהו. דוקטור גרינפילד. אני רוצה לומר שני דברים. א', להסביר... א', להסביר מה אמרתי כשאמרתי שהרבנים לא רלוונטיים. התכוונתי לזה שיכול להיות שהם גדולים בתורה, אין לי ספק בזה שהם גדולים מכולם, שיהיה. אין ויכוח פה, אני לא רוצה להתווכח על הרב אלישיב, אולי הוא הכי גדול שבכולם. אין לפסיקה שלו רלוונטיות לחיים, לבעיות האמיתיות. רגע, שנייה. איך לעשות הצהרה שיש רלוונטיות? לימוד התורה בעם ישראל. אם מישהו יהיה לו רלוונטיות אחרת, אז הכל נהרס. שנייה, תן לי לומר משפט. אתם דוחפים את המדינה אל פי תהום. רגע, שנייה. אני רוצה לומר... שנייה. אנחנו לא בחרנו באפיפיור. מי שבחר באפיפיור, בבקשה. אבל מדינת ישראל לא בחרה מעולם באפיפיור. והרב אלישיב איננו אפיפיור. נכון. והוא גם לא עושה את העבודה. זהו, עכשיו. שאלה, עניין אחר. אני... אתה תגיד ככה, או כן תגיד ככה, מי בחר? עם ישראל לא בחר לא באינטואיציה ולא בשום דבר שברב אלישיב. פרופסור פרידמן, ההיסטוריה תשמור אם אתה תהיה האיש שעם ישראל בחר בו הרב אלישיב. לא, כן, רבותיי, מותר לי לומר ולסיים את העניין הזה בקשר למה שאתה אומר. כן. אנשים פה מצביעים את הרגליים. גם יש פה. אז תן לי רק לומר את זה. רבותיי, בואו ניתן... אני, הוא העלה שאלה גדולה על בית המ... פרופסור שטרן העלה שאלה גדולה ביחס לבית... לא, לא. פרופסור שטרן העלה שאלה גדולה ביחס לבית המשפט העליון וביחס לכפיית החברה החרדית. אני רוצה לומר שמכיוון, וכבר נרמזו הדברים, מכיוון שזו חברה מלאכותית,
אדירה בממדיה, מצמיתה היום את מדינת ישראל, אבל זו יצירה מלאכותית לחלוטין, שבעצם נוצרה בגללנו, כלומר בגלל החברה הישראלית הרחבה. אני חושבת שיש דרכים להתמודד. הצעד הראשון חייב להיות כלכלי. האם מפלגת השלטון מסוגלת לעשות את זה בהיותה נסמכת על הקולות האלה? אני חוששת מאוד שלא. אבל אני חושבת שהתהליך ההתפתחותי הזה שאתה מדבר עליו, הוא לצערי הרב, רוב האנשים המנסים להנהיג את העם הזה, או את החברה הזאת, ככל שיהיו להם כלים כלכליים להמשיך ולעשות את זה, כלומר, תמיכה בישיבות, זה יימשך. ברגע שזה ייגמר, אנחנו נראה סיפור אחר לגמרי בחברה החרדית. ואז יהיה מעניין לראות מה קורה. טוב, רבותיי, אני רוצה להודות לכולם. יש המעוניינים לרכוש את המחקר, יש אותו למחירה כאן. פרופסור ליגנשטיין, ביקש להתנצל בשעה 7:30. נסיים בסיפור קטן לגבי ההוראות של הרבנים של הדור האחרון, ששמעתי לאחרונה. בני ישראל באו לפני, של הדור הזה, באו לפני הקדוש ברוך הוא, אמרו לו, תשמע, אנחנו רוצים להחזיר לך את התורה. אז הוא אמר להם, מה זה להחזיר את התורה? אמרו, לא רוצים אותה, עדיין מספיק רוצים להחזיר את התורה. אמר להם, בסדר, איפה נקבע שתחזירו לי את התורה? אמרו לו, בהר סיני. בהר סיני, בהר סיני הגיע היום, בני ישראל מגיעים עם כל הספרים, עם כל הספרות, עם כל האורות, עם כל הדעת, התורה, עם הכל, מגיעים לפני העד, שמים את כל הספרים, יורדת יד נעלמה מלמעלה, והספרים נעלמים. ופתאום רואים שנשאר קצת, והם צועקים, או, קדוש ברוך הוא, יש פה עוד ספרים, כל ספרי החומרות של הדור האחרון. אז הקדוש ברוך הוא אומר להם, מצטער, את זה לא אני נתתי. תודה רבה לדוקטור בני בראון. תודה רבה. סיפור באמת מלמד ומפרה.